בוקר טוב לכם. הדוקטורט שלי הוא בפילוסופיה פוליטית, בפילוסופיה פוליטית של הסוציאליזם, בפילוסופיה פוליטית סוציאליסטית מרקסיסטית ואחרת. ובעצם הוטלה עליי משימה שאני אמרתי לעמי מראש שהיא בלתי אפשרית, והוא כמובן הסכים איתי. אין שום סיכוי שבעולם להציג אפילו תמצית של מרקס במסגרת של הרצאה אחת כזאת. וזה לא רק בגלל שמרקס היה גאון והפילוסוף הגדול ביותר במאה ה-19, זה היה נכון גם לגבי פילוסופים פחות גאונים ממרקס, המסגרת קטנה מדי. בטח ובטח כשמדובר במרקס, בטח כשמדובר באדם שהציג שיטה כל כך מקיפה, כל כך עמוקה, כל כך מהפכנית, ובעיקר אדם שכתב כל כך הרבה. אם ניקח את הטקסטים של מרקס, מבחינה כמותית הם תופסים, זה לא מדף ספרים, זה לא ארון ספרים. תלכו לספרייה פה באוניברסיטת תל אביב, תראו, זה כמה וכמה ארונות ספרים, רק דברים שמרקס עצמו כתב. איש היה גרפומן. אני מכל מה שהוא כתב הבאתי רק חוברת דקיקה אחת, המניפסט הקומוניסטי, 3 פרקים, פחות מ-100 עמודים, ואני לא הראשון שאומר, והאמירה הזאת היא נכונה, אם יש לנו אפשרות לקרוא רק דבר אחד של מרקס, אז זה מה שצריך לקרוא. אני מניח שאני אפילו לא ממש אשתמש בחוברת הזאת היום, הבאתי אותה ככה ליתר ביטחון, שאני ארגיש יותר בטוח שככה יש לי את זה לידי. אז כשניסיתי לראות איך אני מתמודד עם האתגר הבלתי אפשרי הזה מלכתחילה להציג את מרקס בהרצאה כל כך קצרה, הבנתי שהדרך הנכונה היא לחשוב למה בעצם, למה עמי הזמין אותי לדבר על מרקס, ולמה הוא אמר פה עכשיו באופן טבעי אנחנו מתחילים ממרקס. למה להתחיל דווקא ממרקס? הסוציאליזם לא התחיל אצל מרקס. מרקס לא המציא את הסוציאליזם, אפילו לא המציא את הקומוניזם. סוציאליזם מודרני קיים מראשית המאה ה-19, ממש תוך כדי המהפכה הצרפתית הגדולה, כבר מופיעים זרמים ראשונים של סוציאליזם. ודאי בשנות ה-20 וה-30 של המאה ה-19 כבר יש אנשים שמזהים את עצמם כסוציאליסטים. אבל אתם יודעים מה, אפשר ללכת אפילו עוד. עכשיו, כשאני אומר שנות ה-20 וה-30 של המאה ה-19, מרקס, הדברים הראשונים שהוא יוצר הם בשנות ה-40. אוקיי? אז כבר 10-20 שנה לפני מרקס יש אנשים שעושים סוציאליזם, ויש אנשים שמכנים את עצמם סוציאליסטים וקומוניסטים. אם נלך עוד אחורה בזמן, אז ממש בראשית המאה ה-16, תומאס מורוס, זה שאחראי על המושג אוטופיה, מי שחתום על המושג אוטופיה, כותב בספרו אוטופיה: נראה לי, זה ציטוט, כי בכל מקום שהקניין הוא פרטי, בכל מקום שבני אדם מודדים הכל על פי מידת הממון, אי אפשר שהמדינה תהיה מונהגת במשפט ובצדק ולא ייתכן באושר. ומפאת קוצר הזמן אני לא מקריא את המשך הציטוט, אבל ראו, תובנה סוציאליסטית מובהקת, הקניין הפרטי הוא הבעיה, אצל תומאס מורוס, ראשית המאה ה-16. אפשר ללכת עוד אחורה בזמן. האיסיים בחוף ים המלח חיו בשיתוף. תלמידי ישו הראשונים, אחרי מותו של ישו, חיו באורח חיים קומונלי. תנועות קומונליות היו נפוצות לאורך כל ההיסטוריה האנושית, את העתיקה, ימי הביניים. ובכל זאת, למה מרקס? ולמה אנחנו חושבים שמרקס הוא כל כך חשוב? ואז אני שאלתי את עצמי, מה הם החידושים העיקריים של מרקס? מה הם הדברים שמרקס מציג שהפכו להיות עיקר כל כך חשוב בסוציאליזם, שהפכו להיות דבר כל כך מרכזי, עד שכל תנועה סוציאליסטית ממרקס ואילך, ממרקס עד ימינו, חייבת להתייחס לפחות אל העיקרים האלה, בדרך כלל לקבל אותם, אבל גם אם לא לקבל אותם,
אז לדחות אותם במוצהר, זאת אומרת אי אפשר להתעלם מהם. מהם הדברים שמרקס זיהה, הגדיר, דיבר עליהם, שאף סוציאליסט לא יכול להתעלם מהם. ושוב, רוב הסוציאליסטים קיבלו אותם, אחרים, חלקם מעניינים מאוד, דחו את העיקרים האלה, או דחו חלק מהעיקרים האלה, אבל גם בדחותם אותם היו צריכים להקדיש הרבה מאוד אנרגיה למעשה הדחייה. אי אפשר היה פשוט סתם להתעלם ממרקס. אז כשניסיתי לחשוב באמת מהם הדברים האלה, אז אולי במקרה, אולי משום הכשרתי הצבאית, אולי כי זה באמת ככה, אז כמובן יצאו שלושה דברים. אני אכתוב אותם על הלוח. הלוח פה קצת רחוק ממני, ואם אני אתקרב ללוח אז אתם תישארו אי שם במרחק. אז טוב, אני רושם את שלושת הדברים שאני ארצה לדבר עליהם, ואני מאוד מקווה שנצליח לדבר על שלושתם. Hopefully. הראשון הוא מטריאליזם היסטורי. השני זה קפיטליזם, ובסוגריים אני אכתוב בעלות פרטית על אמצעי הייצור. והשלישי, כוכב הערב אצל מרקס, פרולטריון. אלה שלושה דברים, שלושה יסודות, שלושה מרכזים, מוקדים בהגותו של מרקס, שאני ארצה לדבר עליהם ובמידת האפשר להסביר אותם. שוב, מתוך ההיגיון שהדברים האלה הופכים אחר כך להיות ציר מרכזי בסוציאליזם, שכל תנועה סוציאליסטית או מאמצת את ההשקפה של מרקס או משקיעה הרבה מאוד אנרגיה בדחיית ההשקפה הזאת. כפי שמי שקצת מצוי במושגים רואה, הראשון, כן, בצד ימין, הוא מושג פילוסופי, מתחום הפילוסופיה, ושני האחרים, גם קפיטליזם וגם פרולטריון, הם מושגים, איך נאמר, כלכליים חברתיים. אני לא יודע אם יותר כלכליים או יותר חברתיים, אצל מרקס אף פעם לא קל לעשות את ההבחנה בין כלכלה לחברה. אז נגיד כלכליים מקף חברתיים, כאשר האחרון שבהם כבר לוקח אותנו או מביא אותנו אל סיפה של תורת המהפכה של מרקס. אם אחד הפתגמים המפורסמים ביותר של מרקס הוא פילוסופים עד היום רק פרשו את העולם, אבל העיקר הוא לשנותו, אז אנחנו בדברנו על מרקס צריכים להבין גם את האופן שבו הוא מסביר את העולם, והמושגים האלה יעזרו לנו להבין את האופן שבו מרקס מסביר את העולם. אבל אצל מרקס ההסבר אודות העולם, ההבנה איך העולם מתנהל, קשורה קשר הדוק אל המוטיבציה של שינוי העולם, מה שאנחנו בדרך כלל מסמנים במילה הקצרה והנוחה מהפכה. והמושג האחרון, מושג הפרולטריון, קשור כבר קשר אמיץ לתפיסת המהפכה של מרקס, מהטעם הפשוט שאני אסביר אותו כשנגיע לעניין הזה, שזה הגורם שאמור לחולל את אותה מהפכה, או שעשוי לחולל את אותה מהפכה. ובכן, שלושת המושגים האלה, כל אחד מהם גדול, ענק, אוקיינוס, ואני מנסה בתוך האוקיינוס הזה לעשות שיעור שחייה ראשון במידת האפשר. ונלך על פי סדרם. מטריאליזם היסטורי. מי פה המושג מטריאליזם אומר לו משהו? אוקיי, שניים. בסדר. יכול להיות שזה טוב. אגב, כי בדרך כלל כשמדברים על המטריאליזם של מרקס, ומרקס מוצג כמטריאליסט, גוזרים מזה כל מיני טעויות. אז אולי אם אנחנו לא נחשפנו לטעויות, אז אפשר יהיה מאיזושהי בחינה להבין את זה יותר בקלות. מרקס מציג השקפה פילוסופית של מטריאליזם היסטורי.
ובכך הוא משתתף באיזושהי מגמה פילוסופית, הוא נוטל חלק באיזושהי מגמה פילוסופית של מטריאליזם. מטריאליזם זה מושג מתולדות הפילוסופיה, מושג שפילוסופים רבים ושונים, השקפתם היא מטריאליסטית. דווקא משום כך חשוב מאוד להבין מה המטריאליזם של מרקס בדיוק כן ומה הוא לא. אז הדבר הראשון שחשוב להבין שהמטריאליזם של מרקס הוא לא, זה הוא לא מטריאליזם מטאפיזי. ועכשיו כדי להעביר שהוא לא מטריאליזם מטאפיזי, אני אעביר על זה X. מה זה מטריאליזם מטאפיזי? מה זה אותו דבר שתכף אני אגיד שלא זה מרקס, והרבה פעמים מבלבלים את זה עם מרקס. מטריאליזם בא מהמילה שאנחנו מכירים באנגלית, material, חומר. אבל זה לא חומר, בעצם התרגום הנכון לזה זה חומרניות, אבל חומרניות בעברית יש לה משמעות אחרת לגמרי. מטריאליזם היא ההשקפה, מטריאליזם מטאפיזי היא ההשקפה שמה שיש בעולם זה חומר. וכשאני אומר מה שיש בעולם זה חומר, אז אני מתכוון בזה שמה אין בעולם? רוח. אוקיי? מטריאליזם זה מושג שלקוח מהניגוד המפורסם חומר ורוח. מי שחושב שהעולם הוא בעיקרו חומר הוא מטריאליסט, מי שחושב שהעולם הוא בעיקרו רוח, מה הוא? זה יותר מסובך. אידיאליסט. אוקיי? זה המשמעות הפילוסופית של המילה אידיאליסט. אידיאליסט זה לא מי שמוכן להקריב את נפשו למען ערכים נעלים, אידיאליסט זה מי שחושב שהעולם עשוי ביסודו רוח ולא חומר. אוקיי? בא מהמושג אידאה, שזה בעצם רעיון מופשט או מושג או ישות רוחנית ביוונית. אוקיי? אז מטריאליסט הוא זה שגורס, שוב, מטריאליסט מטאפיזי, הוא זה שגורס את עליונות החומר על הרוח. עכשיו, את עליונות החומר על הרוח אפשר לנסח בכל מיני אופנים, ומטריאליסטים שונים ניסחו אותה בכל מיני אופנים. האופן נניח נקודת הקיצון, כן, המטריאליזם העקבי הנחרץ ביותר, יאמר שכל התופעות הרוחניות אינם אלא בעצם תופעות מטריאליות בתחפושת. כלומר, מחשבה היא בסך הכל תנועה של חלקיקים במוח. ופחד או אהבה או רצון, כל אלה אפשר להסביר באמצעים של פיזיקה מולקולרית. אין לי מושג איך עושים את זה, אבל המטריאליסט העקבי, שוב, המטריאליסט המטאפיזי העקבי, אומר שכן, אין דבר כזה רוח, הרוח איננה אלא מין צורה מיוחדת של חומר. או איזה מין חומר דק מן הדק, או חומר מיוחד במינו, או משהו מעין זה. בלשון פילוסופית הייתי אומר, המטריאליסט יאמר, הרוח היא תופעה של החומר. מה שיש באמת זה חומר, מה שיש באמת זה תנועה של חלקיקים, זה מופיע לנו בצורה של תופעות רוחניות, כמו מחשבה, או דמיון, או מושג, או זה. אבל באמת מה שיש זה חלקיקים חומריים בתנועה. זו השקפה שהייתה מאוד רווחת, או לפחות הוצגה הרבה מאוד בפילוסופיה החל מהמאה ה-18. זו השקפה שיש לה חיבור עמוק אל מדעי הטבע, ועד ימינו אלה יש לה מהלכים, יש לה תומכים רציניים בתחום מדעי הטבע, שמנסים להעמיד את כל התופעות כולן על תנועה של חלקיקים. זה מטריאליזם מטאפיזי. מטאפיזי משום שהוא עוסק במטאפיזיקה, בשאלות הגדולות אודות מה יש בעולם. זה לא מרקס. זה לא מרקס מכמה טעמים. א', והטעם המרכזי, השאלות האלה לא עניינו את מרקס. תמיד אני אומר את זה לסטודנטים, הם קצת נבהלים, אבל פשוט לא, השאלות מטאפיזיות בדרך כלל לא עניינו את מרקס. אני לא בטוח שהטלפון שלי כבוי, אז שנייה. שאלות מטאפיזיות לא עניינו את מרקס. בסדר? הוא לא פילוסוף שעסק במטאפיזיקה.
זה סיבה ראשונה שזה לא מרקס. סיבה שנייה, מרקס בשום מקום רציני שהוא כותב, אתם יודעים מה? לא בשום מקום רציני, בשום מקום בכלל לא כופר בקיומה של רוח האדם, ובקיומו של האדם כיצור בעל תודעה, בעל רוח, בעל רצון, בעל כל מיני תופעות, שבדרך כלל אנחנו לא רואים אותם רק כתופעות חומריות. יתר על כן, לא רק שבשום מקום הוא לא כופר בזה, הוא שוב ושוב מניח את זה כמובן מאליו. היות האדם בעל תודעה, והיות האדם נבדל מבעלי החיים דווקא בכך שיש לו תודעה ורצון, זה יסוד מוסד בפילוסופיה של מרקס. במובן הזה מרקס אידיאליסט יותר מאשר מטריאליסט. ונימוק אחרון, למה זה לא מרקס? מרקס, אם אנחנו יודעים עליו דבר אחד, אם באנו למכללה החברתית-כלכלית כדי לשמוע הרצאה של מרקס, אני מניח שאנחנו יודעים שמרקס עסק בבעיית שחרור האדם. שמרקס רצה לשחרר את בני האדם, שמרקס רצה למצוא דרך שבה בני האדם ישחררו את עצמם. אני מציג עכשיו טענות ברמה ממש וולגרית. ובכן, המושג שחרור אין לו משמעות כשמדובר בחומר, אלא במשמעות ממש טריוויאלית ומטופשת. אפשר לומר שעכשיו שחררתי את הטוש מתוך הפקק. אבל כל משמעות יותר מעניינת של המושג שחרור איננה יכולה לחול על חומרים, או על חומר גרדה, על חומר שאני לא מזהה בו שום תכונה מעבר לתכונותיו החומריות. אז אם מרקס מעוניין בשחרור האדם, חזקה עליו שהוא לא יכול להחזיק בטענה שהעולם הוא רק חומרי. פשוט כי למושג חומר, אי אפשר לשחרר חומרים. אז קודם כל, המטריאליזם של מרקס איננו המטריאליזם המטאפיזי, איננו הטענה שהעולם הוא חומר ולא רוח. עכשיו אני רוצה להפגיש אתכם עם מפלצת פילוסופית נוספת, דטרמיניזם היסטורי. אם היו כאלה שטעו ויחסו למרקס מטריאליזם מטאפיזי, זה עוד כלום. הרבה יותר טועים ייחסו למרקס דטרמיניזם היסטורי. ולטועים האלה, בקבוצת הטועים הזאת נמצאים גם שונאיו הגדולים ביותר של מרקס, וגם כמה וכמה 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 ועוד כמה מחסידיו הנלהבים ביותר, אולי הנלהבים מדי. אוקיי? שהבינו את מרקס כדטרמיניזם היסטורי. כשעמי ידבר על הסוציאל דמוקרטיה הגרמנית בסוף המאה ה-19, ראשית המאה ה-20, אני מניח שהוא ידבר גם על העניין הזה, על האופן שבו דטרמיניזם היסטורי הופך להיות איזה תפיסה מקובלת בקרב המחנה המרקסיסטי. ולכן חשוב לי במיוחד גם פה לשים איקס. גם זה לא מרקס. עכשיו, למה זה חשוב לי? למה? מה זה דטרמיניזם היסטורי? אז הנה, שוב אני צריך להסביר מונח פילוסופי מסובך ככה בצורה נורא נורא פשטנית ומהירה. דטרמיניזם היסטורי הוא הטענה שאירועי ההווה והעתיד נקבעו באופן מוחלט והרמטי על ידי העבר. כלומר, בעצם שמה שקורה ברגע זה הוא רק תוצאה הכרחית של מה שקרה ברגע הקודם, ומה שיקרה ברגע הבא הוא תוצאה הכרחית של מה שקורה ברגע הזה. וכשאני אומר מה שיקרה, אני מתכוון לכל דבר שהוא, לתהליכים פיזיולוגיים, חומריים, תרבותיים, חברתיים, כלכליים וכן הלאה. הכל נקבע בשרשרת סיבתית חמורה שמתגלגלת לה כך מרגע לרגע, מזמן לזמן, מעת לעת, מתקופה לתקופה, וכל ההיסטוריה כולה בעצם היא איזה תנועה הכרחית כזאת. משל, למה הדבר דומה? אתה נניח נמצא בנקודה מסוימת וחולפת על פניך רכבת, אוקיי? ואז אתה עלול לחשוב שתנועת הקטר הייתה קודם, ואחר כך באה תנועת הקרון הראשון שאתה רואה, ואחר כך חולף לעיניך הקרון השני, זאת אומרת, אחר כך באה הקרון השני, והרי ברור שהרכבת כולה זזה בבת אחת. ובכן, כל ההיסטוריה כולה היא מין רכבת כזאת שכל המהלכים שבה נקבעו מראש והם הכרחיים, ולנו נדמה לפעמים שזה לא כך, או אנחנו בגלל תודעתנו מוגבלת ותובנותנו מוגבלת, אנחנו לא רואים את ההכרח החמור הזה. אם כל דבר בעולם נקבע מראש וקבוע מראש, אז מובן מאליו שאין מקום
רצון אנושי חופשי בעיצוב המציאות, להחלטות שלנו איך אנחנו רוצים שחיינו ייראו, או איך אנחנו רוצים שחיי ילדינו ייראו, לפעולות שאנחנו עושים כדי לעצב את חיינו ואת חיי ילדינו, כל זה חסר משמעות. כי אחת מהשתיים, או שהרצון הזה עצמו הוא גם תולדה הכרחית של העבר שלנו, או שהרצון הזה הוא פשוט חסר השפעה. כי המציאות נקבעת על פי תנאים וכוחות הכרחיים. זה מה שיגיד הדטרמיניסט, מלשון דטרמן, לקבוע, כן? דטרמיניזם היא קבעות, היא קבעניות, הכל קבוע מראש. עכשיו, אם הכל קבוע מראש, אם המסלול קבוע מראש, אין שום טעם בלהקים מפלגות פוליטיות שיאבקו על שחרור הפועלים באירופה, אין טעם גם בלהקים קורסים של המכללה החברתית-כלכלית, אין טעם בשום מעשה אנושי שיש לו איזושהי מוטיבציה לשינוי המציאות. תבוא ותגידו לי אם אתם רוצים להתחכם, ותגיד, לא, יש טעם, כי גם המעשה הזה שאני עושה עכשיו בעצם נקבע מראש. ניחא. אבל אז אין טעם במחשבה שלי שעכשיו אני מקים פה מכללה כלכלית חברתית כדי לעצב את המציאות הישראלית. אין שום כדי פה. אין שום תכלית. אני פשוט עושה משהו, איזו התניה שהותניתי אליה באיזשהו מסלול היסטורי שהביא אותי לנקודה הזאת. וגם אז אין מה לדבר על שחרור האדם. בתפיסה דטרמיניסטית אין מה לדבר על שחרור, הוא מושג חסר משמעות, אם הכל קבוע, כן, מה זה שמשהו קבוע? קבוע, זאת אומרת הוא, אי אפשר להזיז אותו, הוא קבוע, אז גם אי אפשר לשחרר אותו. כל הדיבור על שחרור נעשה חסר משמעות. לכן, כל אלה שהטיחו במרקס והיו כאלה ואמרו לו, אם אתה דטרמיניסט, מה הטעם להקים מפלגה פוליטית שתפעל לשחרור הפרולטריון? אמרו את זה בצדק גמור, רק שהיו צריכים לעשות צעד אחד הלאה ולהגיד אם ככה, ואם מרקס אכן פועל ומקים מפלגה פוליטית, כנראה שהוא לא דטרמיניסט. לא תמיד עשו את המהלך הזה. אז למה טעו? למה כולם טעו? תשמע, דטרמיניזם, יש לו כוח משיכה אדיר. זה הסבר חלקי מאוד לשאלה שלך, אבל אם הכל קבוע מראש, אז גם הניצחון שלנו קבוע מראש, אוקיי? יש איזה כוח תעמולתי ברור, ואל מול כל התבוסות וההפסדים, ואנחנו מקימים מפלגת פועלים ובועטים אותנו החוצה מהפרלמנט ומכניסים את המנהיגים שלנו לכלא ויורים בנו ברחוב, מה זה משנה? ניצחוננו קבוע מראש, ההיסטוריה כבר קבעה אותו, אוקיי? יש איזה כוח שממלא את הלב בהתלהבות, יש לזה גם את ההשפעה ההפוכה. אם הכל קבוע מראש, למה לצאת מהבית ולהסתכן בזה שירו לי בראש באיזה הפגנת פועלים? הרי ממילא ניצחוננו קבוע מראש. אז לדטרמיניזם יש איזה השפעה כפולה כזאת. אבל אני חושב שהסיבה שאחזו בכזאת התלהבות בדטרמיניזם כמה וכמה וכמה מתלמידיו של מרקס, היא באמת קשורה בעיקר בעניין הזה, בקשר שלו אל האופטימיזם המהפכני, משהו שמפרנס את האופטימיזם. עכשיו רע, עכשיו גרוע, עכשיו קשה. חבר'ה, ההיסטוריה כבר החליטה. עכשיו, אפשר למצוא את זה במרקס, כן? אפילו בחוברת הדקיקה הזאת מופיע המשפט ניצחונו של הפרולטריון וחיליונה של הבורגנות, משניהם כאחד אין מפלט. אוקיי? זה ברור, ניצחון הפרולטריון הוא הכרחי בהכרח חמור, שום דבר לא ישנה את זה. אפשר למצוא דברים כאלה אצל מרקס. בכל זאת אני טוען זה לא מרקס, זה לא מרקס שקוראים אותו ברצינות. גם למרקס, אמרתי, הוא כתב כל כך הרבה, מפעם לפעם יש לו משפטים שהתעמולה משתלטת בהם נניח על הניתוח הפילוסופי או ההיסטורי המדוקדק. אז מה זה כן המטריאליזם של מרקס, אחרי שהסברתי כל כך, הקדשתי כל כך הרבה זמן להסביר מה הוא לא, מה הוא כן? הוא מטריאליזם היסטורי, ותשימו לב, כאן יש מטריאליזם אבל אין היסטורי, כאן יש היסטורי אבל אין מטריאליזם, אז עכשיו אנחנו ננסה להבין בדיוק מה זה מטריאליזם היסטורי. גם היום שאתה משתתף? איזה? בפילוסופיה בכלל? מטריאליזם ואידיאליזם שאמרת. כן, כן, בפילוסופיה בכלל, בפילוסופיה בכלל הם קיימות. לא השתלבו, עדיין זה שתי גישות נפרדות. מטריאליזם ואידיאליזם? יש, כל מיני ניסיונות לסינתזה, ומי שעוסק במטאפיזיקה נדרש לשאלות האלה.
ספרון באוניברסיטה המשודרת של ישעיהו ליבוביץ' שנקרא גוף ונפש, הבעיה הפסיכופיזית, לוקח את זה מרוח וחומר לגוף ונפש, אבל מציג סקירה טובה של הדרכים האפשריות לשלב בין חומר לרוח, בין גוף לנפש. אני ממליץ לקרוא את זה, אם זה מעניין התחום הזה. אני לא עוסק במטאפיזיקה ומרקס לא עוסק במטאפיזיקה, אז לכן אני מבקש את רשותך לעבור למה כן אמר מרקס. כדי להסביר טוב מה זה מטריאליזם היסטורי, אני אבקש את רשותכם לעשות פה תרגילים רטוריים קלים ולהפוך את המושג ממטריאליזם היסטורי להיסטוריציזם מטריאלי. כי אני חושב שזה הדרך הנכונה לכנות את זה. לא ככה קוראים את זה, אבל לדעתי זה הרבה יותר מדויק. מרקס הוא היסטוריציסט. קוראים לזה מטריאליזם היסטורי. אני מציע להפוך את זה להיסטוריציזם מטריאלי. הדבר העיקרי זה ההיסטוריציזם, המחשבה, התפיסה ההיסטורית, ואחר כך אנחנו מלבישים עליה את הנדבך של המטריאלי. מרקס הוא היסטוריציסט, ולהיות היסטוריציסט זה לטעון שכל תופעה חשובה, בואו נדבר על תופעות אנושיות, בואו נעזוב רגע את מדעי הטבע, לא נדבר על גיאולוגיה ולא על דברים מהסוג, נדבר על בני אדם ומה שהם יוצרים. ובכן, כל תופעה אנושית חשובה, משפחה, מדינה, אהבה, מלחמה, כלכלה, מעמדות, אימפריות, you name it. כל דבר כזה ניתן להבנה רק מבעד להיסטוריה שלו. לכל דבר כזה יש היסטוריה. המושג משפחה אינו מושג אחד מוחלט, ברור ויציב, אלא הוא מושג שיש בתוכו התפתחות. וההתפתחות הזאת היא היסטורית. אוקיי? זה מושג שמתעצב באורח היסטורי. ובעצם מהותו של כל דבר אינה התצורה הקבועה שלו בימינו נניח, וגם לא התצורה הקבועה שלו בדור קודם או בדור שלפני הקודם. מהותו של כל דבר היא ההתפתחות והתנועתיות מצורה אחת לצורה אחרת לצורה שלישית. מדינה, נניח. אנחנו מכירים לאורך ההיסטוריה האנושית כל מיני דפוסים מדיניים. החל מה, נניח, השבט הקדמון, עבור למדינות בעת העתיקה, למלוכות הגדולות מאוד, לאימפריות האדירות של ימי הביניים, נניח, ועד למדינה, מדינת ההמונים, נניח, הדמוקרטית, מערבית, מודרנית, בת זמננו. ובכן, מהי מדינה? היא זה או זה או זה או זה או זה? על איזה מדינה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על מדינה? מרקס יגיד, וכל היסטוריציסט יגיד, מדינה היא ההתפתחות ההיסטורית של המדינה. היא האופן שבו השבט הקדמון הופך לממלכה עתיקה, והממלכה העתיקה הופכת לאימפריה ימי ביניימית, והאימפריה ימי ביניימית מתפרקת למדינות לאום, ומדינות הלאום מתעצבות כדמוקרטיות, והדמוקרטיות האלה אחר כך לא יודע מה, מכוננות מחדש איזה ייחוד אירופי, אני ממציא את זה עכשיו, אני לא מנסה לתת פה, אני רק מנסה לתת פה אפילו לא דוגמה, משל לעניין הזה. ובכן, כל תופעה, כל דבר שאנחנו רוצים לדבר עליו, אנחנו צריכים לתפוס אותו כמתהווה, כמתפתח, כמשתנה באופן היסטורי. יש דברים שאין לנו בעיה לעשות עם זה, זה נראה לנו טריוויאלי. יש דברים שזה קצת יותר מסובך. מוסר, אהבה, יחסי מין, עקרונות של טוב ורע, הציווי לא תרצח. אני זורק פה עכשיו שורה של דברים שנטייתנו היא להקפיא אותם, לקדש אותם, להגיד כזה היה מאז ומעולם, כזה יהיה מאז ומעולם וכן הלאה, זה משהו בלתי משתנה ונצחי. מרקס מבקש מאיתנו לוותר כמעט בכל דבר ועניין על הבלתי משתנה ונצחי, לראות כל דבר כהתהוות, כהתפתחות, כתנועה. לראות בני אדם כיצורים היסטוריים, כלומר יצורים שמופיעים בתוך ההיסטוריה, מעוצבים על ידי ההיסטוריה שלהם ומעצבים את ההיסטוריה שלהם. מהבחינה הזאת, תלמידים שלי בקורסים שאני מלמד שממהרים לשפוט את היוונים של המאה החמישית לפני הספירה, נניח באתונה הדמוקרטית,
ומפעילים עליהם קריטריונים של שיפוט שהם נכונים רק לעידן המודרני, מפספסים את הציווי הזה. אוקיי? אנחנו הרבה פעמים עושים את זה. אנחנו הרבה פעמים אומרים, טוב, אתונה הדמוקרטית הגדולה הייתה דמוקרטית, אבל היא הושתתה על עבדות. אז איזה דמוקרטיה זאת? זו טענה נכונה, אבל מהרבה בחינות זו טענה א-היסטורית. היא לא תופסת את האתונאים בהקשר ההיסטורי הנכון והמתאים להם, והיא לא תופסת אותנו בהקשר היסטורי נכון ומתאים ושונה לגמרי 2,000 שנה מאוחר יותר. היא מנסה לדלג על הפער הזה, וזה לא רק פער כרונולוגי של זמן, זה פער של התהוות והתפתחות. אז בחשיבה מרקסיסטית מאוד חשוב לחשוב היסטורית ולראות כל דבר כתוצר של מציאות היסטורית, ולראות את בני האדם כמעוצבים על ידי ההיסטוריה שלהם, אבל מה שלא פחות חשוב, כמעצבים את ההיסטוריה שלהם. זאת אומרת, כל דור לא משחזר באופן סטיחי את מה שהוא קיבל מהדור הקודם, אלא יוצר מתוכו משהו חדש, או לוקח אותו לשלב אחר, והדור הבא כבר מקבל משהו אחר, משוכלל יותר, מורכב יותר אולי, וכמובן ממשיך את פעולת העיצוב. זה היסטוריוציזם, היסטוריציזם, ואגב, מי שחשוב לו השיוך מי המציא מה, אז את זה מרקס לא המציא. כל מה שנעמתי עכשיו על תפיסה היסטורית, מרקס לוקח פחות או יותר באופן שלם מהמורה שלו הגל, פילוסוף הגרמני הדגול גיאורג וילהלם פרידריך הגל. מרקס תלמיד שלו, לא באופן ישיר, הם לא נפגשו, אבל בהחלט למד לעומק את הגותו וקיבל ממנה הרבה מאוד. בעיקר את התפיסה ההיסטורית הזאת, לתפוס כל דבר כהתהוות, כהתפתחות. אבל אנחנו צריכים לדבר על זה, על הטוויסט המטריאלי שמרקס עושה להיסטוריציזם של הגל. וזה המטריאליזם של מרקס. מרקס אומר, בני אדם מייצרים את קיומם, מוציאים את לחמם מן הארץ, אם זה לא תמיד לחם במובן המילולי ולא תמיד ארץ במובן המילולי, אבל בני אדם צריכים להפיק את קיומם מן הטבע. וכדי לעשות את זה, מה הם עושים? איך קוראים לדבר הזה שבו אנחנו מפיקים את קיומנו מן הטבע? עבודה. זה עבודה. אוקיי? בני אדם הם יצורים שצריכים כל, לא כל הזמן, אבל צריכים הרבה שעות ביממה, חלק נכבד מחייהם, לדאוג למלאכת השגת קיומם. השינויים בהיסטוריה שדיברתי עליהם קודם, מתחוללים בעיקר דרך השינויים באופן הקיום המטריאלי של בני האדם. שינויים בהיסטוריה מתחילים, או הגורם שמניע אותם, הוא כשמחליפים את מחרשת העץ במחרשה עם להב ברזל. או אם נלך לאיזה עת עתיקה, כל כך עתיקה שאנחנו אפילו לא יתרום היסטורית, כשמבייטים חיות בר ורותמים אותם למחרשה. אוקיי? זה שינוי מטריאלי, זה שינוי באופן שבו בני האדם משיגים את הקיום החומרי שלהם, את המולקולות שהם צריכים להכניס לגוף שלהם, את האוכל, אוקיי? או את הביגוד שהם לובשים, או את הבתים שהם בונים. השינויים המטריאליים האלה, אומר מרקס, הם האופן הראשי שבו בני האדם מעצבים את ההיסטוריה, וכפעולת גומלים, ההיסטוריה מעצבת אותם בחזרה. כן? זה הכוח, זה המנוע שמניע את השינוי ההיסטורי. כלומר, כשמרקס הוא מטריאליסט, הוא לא מטריאליסט במובן הזה שהוא אומר אין דבר כזה מחשבה או רוח או תודעה. בוודאי שיש דבר כזה מחשבה ורוח ותודעה. מרקס הוא מטריאליסט בתכנים של התודעה. הוא אומר, התודעה האנושית, מה הדבר המרכזי שהיא חושבת עליו? על איך להתקיים. היא מתבוננת על הטבע והיא מחפשת דרכים לשכלל ככל האפשר את חילוף החומרים שלה עם הטבע, את האופן שבו האדם מפיק את צרכי קיומו מן הטבע. ואז היא ממציאה כל מיני המצאות מרתקות כמו חקלאות וביות של בהמות, ואחר כך היא ממציאה את מנוע הקיטור, ובסוף היא גם ממציאה, בסוף נכון להיום בבוקר, היא ממציאה כל מיני
טכנולוגיה אלקטרונית מתוחכמת שאני אפילו לא יודע להגיד עליה שום דבר אינטליגנטי. אבל בכל הדברים האלה התודעה האנושית מעסיקה את עצמה קודם כל באיך להשיג את צרכי קיומה. אגב, זה ההבדל, זה מותר האדם מן הבהמה אצל מרקס, כי כל בעל חיים מחדף ועד דוב קוטב צריך להוציא את קיומו מן הטבע, צריך להתקיים, צריך להכניס אל תוך גופו חומרים מן הטבע. רק בעל חיים אחד עושה את זה באופן מודע, מתוכנן, מאורגן, משקיע בזה מחשבה ותכנון. הבעל חיים הזה הוא האדם. אז הנה אתם רואים שאצל מרקס המטריאליסט, בחשבון אחרון, הטענה שמותר האדם מן הבהמה היא היותו בעל רוח, בעל תודעה, גם מרקס אמון עליה. אלא שמרקס אומר, במה עוסקת הרוח האנושית? במה עוסקת התודעה האנושית? קודם כל באיך להתקיים. והנה הטענה הבאה, והיא הטענה החשובה ביותר והקשה ביותר להגנה. לפעילות המודעת של ייצור צרכי הקיום וסיפוק צרכי הקיום, אומר מרקס, לפעילות הזאת יש תפקיד דומיננטי בעיצוב מכלול הפעילות האנושית, התודעה האנושית, החברה האנושית, התרבות האנושית וכדומה. אני אומר שוב, הפעילות האנושית לייצור צרכי הקיום, יש לה תפקיד דומיננטי מרכזי בעיצוב מכלול ההוויה האנושית, כולל ההיבטים החברתיים, התרבותיים, הפילוסופיים, הדתיים וכן הלאה. הניסוח הזה, כפי שניסחתי אותו עכשיו, הוא הצורה הרכה ביותר לנסח את מה שבחשיבה המרקסיסטית מנוסח בסיסמה התמציתית, ולכן הלא מדויקת, ההוויה קובעת את ההכרה. כן, ההוויה, כלומר המציאות, הנה, כן, ההוויה, המציאות החומרית, קובעת את ההכרה, את התודעה. הכרה ותודעה זה מילים נרדפות. קובעת את מה שבני אדם חושבים, את מה שהם מאמינים בו, את תפיסת העולם שלהם, את תפיסת הצדק שלהם וכן הלאה. זה ניסוח תמציתי, וכניסוח תמציתי הוא נחמד, אבל הוא מאוד גרוע. לכן אני רוצה להגיד את זה מאוד בזהירות, ולהגיד שוב את הניסוח ההרבה יותר מסובך, אבל יותר מדויק. על פי מרקס, האופן שבו בני האדם מקיימים את עצמם, האופן שבו הם מייצרים את קיומם, לאופן הזה יש השפעה, יש תפקיד דומיננטי בעיצוב כל המכלול של קיומם האנושי, כולל הסדר החברתי שהם חיים בו, כולל התרבות שלהם, האמונות הדתיות שלהם, המדע שלהם וכן הלאה. אוקיי? עכשיו ראו, אני בכוונה אומר תפקיד דומיננטי, אני לא אומר זה קובע את זה, אני אומר לזה יש תפקיד דומיננטי. כמה דומיננטי, איך דומיננטי, זה כבר הרבה הרבה יותר מסובך, וזה אחת השאלות הגדולות ביותר של המרקסיזם, שאין עליה תשובה מוצלחת אגב, בינתיים, אבל עובדים על זה, אוקיי? אבל חשוב להבין את זה, זאת אומרת, מה שאני אומר בעצם זה שבני אדם שמתקיימים בחברה חקלאית, כן, ש-99% מאוכלוסייה עובדים בחקלאות, כפי שהיה נניח בעת העתיקה או ימי הביניים, יהיו להם משום היותם חברה חקלאית, יהיו להם מוסדות חברתיים, מדיניים, פוליטיים, כלכליים, משפטיים, שונים מבני אדם שמתקיימים בחברת שוק מתועסת, כמו שלנו. אוקיי? יהיו להם, לאותם בני אדם שמתקיימים בחברה חקלאית, אמונות אודות הטוב והרע, שונים ממה שיש לבני אדם בחברה שלנו. יהיו להם תפיסות על אודות יפה ומכוער שונות ממה שיש לבני אדם בחברה שלנו. דוגמה פעוטה וטריוויאלית, חלפן הכספים בימי הביניים. חלפן הכספים הוא דמות מבוזה. להתעסק בכסף זה דבר מגעיל. מי עושה את זה? יהודים.
רק מגעילים כאלה, כן, קאט של מנודים, מכוערים, בוגדים בישו שאף אחד לא סובל אותם, קוראים להם היהודים, הם מתעסקים במקצוע המאוס הזה, בדבר המאוס הזה של לגלגל כספים. אוקיי? אז תציבו את חלפן הכספים מימי הביניימי, ולעומתו תציבו את הבנקאי בן זמננו, שמסתובב ברחוב הראשי עם קרס גדולה ועניבה וחליפה מחויתת, שופוני הנס, כן? מלך העולם. מה השתנה? מרקס יגיד, מה שהשתנה זה המעבר מחברה שמושתתת כולה על חקלאות, ולכן איננה נזקקת בכלל לכסף, או כמעט לא נזקקת לכסף. רוב הכלכלה בכלל לא, בימי הביניים כמעט לא משתמשים בכסף. אוקיי? לכלכלה מתועסת שכל הזמן צריכה הון, צריכה אשראי, צריכה למכור סחורות ולקנות, והנה במציאות כזאת, מי שמתעסק עם העברות כספים ועם מתן אשראי, הופך להיות מאיזה עדת מבוזים למלך העולם. עכשיו כמובן, כפי שמישהו פה העיר בצדק, זה עדיין נשאר היהודי, אבל זה הרבה פחות פשוט כמובן, כי מה קורה כשאירופה מתחילה לעבור מ... ימי הביניים לעת החדשה, כשפתאום כסף וגלגול כסף והיכולת לתת אשראי הופכים להיות משהו מאוד מאוד נחשק ורצוי, מי שולט על הנישה הזאת? מי ששלט עליה כל ימי הביניים כשזה היה דבר מבוזה ועלוב, היהודים, הם פשוט יודעים איך עושים את זה, הם כבר צברו נכסים והון וידע, ולכן הרבה מראשוני הבנקאות המודרנית הם יהודים, אבל זה כמובן אחת הסיבות המרכזיות לעליית האנטישמיות החדשה. כי עכשיו התפקיד הזה שהיהודים מחזיקים הם כבר לא משהו מבוזה ועלוב, אלא הוא משהו נחשק ורצוי, אז צריך איכשהו להזיז אותם מהג'וב. לא רוצה להיכנס לזה, כי זה באמת רק דוגמה היסטורית קלה, אני גם במבט אחד על השעון ומבין את מצבנו הקשה. מה שאני רוצה לומר, שהדבר הזה הוא המחשה לאופן שבו מרקס מציע לנו לחשוב, לאופן המטריאלי שבו מרקס מציע לנו לחשוב על ההיסטוריה. חברה שמתקיימת מחקלאות, זה גוזר באיזשהו אופן בניין על תרבותי, חברתי, שלם של מה יהיו המוסדות החברתיים של אותה חברה, של מה יהיו המוסדות הפוליטיים שלה, של איזה סוג של שלטון פוליטי יהיה בה, של איזה תפיסות עולם ינהלו אותה, של איזה השקפה דתית יהיה בה. אוקיי? ולהפך, חברה מתועסת יהיו לה מערך שלם אחר, וכמובן שאפשר לתת עוד דוגמאות. עכשיו, מה שחשוב לי לטעון בהקשר פילוסופי, שלהבנתי אי אפשר להוכיח את הטענה הזאת של מרקס. את המטריאליזם ההיסטורי אי אפשר להוכיח. צריך לקבל או לדחות. ובהחלט אפשר גם לדחות. מה אני רוצה לומר? אני בא ואומר לכם, משום ש... הכלכלה... הפכה להיות במעבר מימי הביניים לעת החדשה, הכלכלה הפכה להיות מכלכלה שמושתתת על חקלאות לכלכלה שמושתתת על, או שזקוקה להון, לכסף, לאשראי, משום זה התחוללו השינויים בדימוי ובתפיסה של העיסוק בכסף, שזה הפך להיות ממשהו בזוי למשהו נאצל. כי אני מציג את זה באופן מטריאליסטי. יבוא מישהו ויגיד לי, אתה לא מבין, זה הפוך לגמרי. משום שבני האדם הבינו שעיסוק בכספים זה לא דבר בזוי, נהפוך הוא, זה דבר נאצל ונשגב, אפשר היה סוף סוף להפוך את אירופה מחברה חקלאית לחברה עם כלכלה מודרנית שמבוססת על הון ואשראי. אתם מבינים מה אני מראה לכם פה? זה אותה תמונה בדיוק, אבל הפוך. למה בדיוק זה קרה? כן, אוקיי, אבל כשם שהמרקסיסט יכול לתת הסבר עקבי, גם האידיאליסט יכול לתת הסבר עקבי. אני לא יודע, אני לא רוצה להיכנס פה להסברים כאלה, מי שרוצה, ההסבר המפורסם ביותר בהקשר הזה, שמסביר את הופעת המציאות המודרנית, מרקס יגיד מהסוף להתחלה, כלומר מהרעיונות אל התשתית הכלכלית, הוא החיבור המאוד מפורסם של הסוציולוג הגרמני המאוד חשוב מקס ובר, האתיקה הפרוטסטנטית ורוח הקפיטליזם, שמסביר כיצד העקרונות, הדעות והאמונות של הפרוטסטנטיות עיצבו את הקפיטליזם.
אוקיי? מכל מה שאמרתי עד עכשיו על מרקס, איך מרקס היה מסביר את זה? הכלכלה הקפיטליסטית יצרה לעצמה, באיזשהו אופן של הוויה קובעת הכרה, יצרה לעצמה את המערך האידאות והרעיונות והעקרונות שבין השאר בא לידי ביטוי בפרוטסטנטיות. אוקיי? ובר מראה את ההפך. ויש לו הסברים ללמה דווקא אז ואיך זה קרה, וזה, זה, הוא, הוא באמת, ובר הוא לא, אני חלילה לי מלזלזל בכבודו, הוא הוגה מאוד מאוד מעמיק, שעושה את הסיפור מהכיוון ההפוך. אם תרצו, מי מסתובב סביב מי? השמש סביב כדור הארץ או כדור הארץ סביב השמש? מה הבעיה עם השאלה הזאת? שזה נראה בדיוק אותו דבר. כדור הארץ מסתובב סביב השמש, והשמש מסתובב סביב כדור הארץ, זה נראה לעין שלנו על כדור הארץ, זה ייראה בדיוק אותו דבר. באותו אופן, צריך פה לקבוע מהי השמש ומהו כדור הארץ. מהי הסיבה, מהו הגורם הקובע ומהו הגורם הנקבע. אני ממליץ לכם לעשות את הקפיצה הזאת לתוך מטריאליזם היסטורי. אני לא יכול לשכנע אתכם שזה תקף. מי שרוצה באופן, באופן עקבי לטעון להפך, כמו מקס ובר, ההסבר שלו יהיה עקבי בתוכו פנימה. מי שרוצה לומר, בכלל אין שום קשר. יש קיום חומרי, יש איך שבני אדם מקיימים את עצמם, ויש את מה שבני אדם חושבים ומאמינים, אין שום קשר בין הדברים. לא זה גורם לזה ולא זה גורם לזה. גם אפשר להציג הסבר כזה. מרקס עומד על החיבור בין השניים, בין האופן שבו בני אדם מתקיימים לבין האופן שבו בני אדם חושבים. ושוב, גם אצל מרקס צריך לעשות את החיבור הזה בזהירות ולא לעשות אותו פשטני מדי. רוב התנועות החשובות בסוציאליזם המודרני את זה קיבלו ממרקס. רוב התנועות החשובות, רוב המפלגות הפוליטיות והתנועות האידיאולוגיות בסוציאליזם המודרני, אחת הסיבות שהן עוסקות כל כך הרבה בכלכלה ובדיונים אודות הסדר הכלכלי ובניסיונות לייצב את הסדר הכלכלי, זה העניין הזה, התפיסה הזאת של מרקס. שלאופן שבו בני אדם מתקיימים, לסדר הכלכלי שבו הם חיים, יש השפעה מכרעת על כל אופק הקיום האנושי. כולל כל מה שקשור בחברה, בתרבות, ביצירה וכן הלאה. עוד דבר אחד שאני רוצה להדגיש בהקשר הזה של המטריאליזם ההיסטורי של מרקס, ואז נעבור הלאה. בן דוד קרוב של העניין הזה, זה משהו שגם זה לא שם שקיים בפילוסופיה, אבל נראה לי שצריך להמציא אותו לכבוד מרקס, קונקרטיזם. הרבה יותר חשוב, כדי להבין את מרקס, הרבה יותר חשוב מהוויכוח ארוך השנים והמייגע בין מה יש בעולם חומר או רוח, מה חשוב חומר או רוח, הרבה יותר חשוב להבין שעבור מרקס הניגוד המעניין הוא מופשט לעומת קונקרטי. וכפי שאמר הגל, המורה של מרקס, האמת היא קונקרטית. במובן הזה היא מטריאלית, לא במובן הזה שזה כמו שולחן שאפשר לגעת בו, אבל זה ממשי. אפשר לראות את זה, אפשר לחוש את זה, רק שם נמצאת האמת. אוקיי? רעיונות מופשטים, רעיונות מופשטים הם לא שקר. הם לא פסולים. הם פשוט עוד לא השלימו את תהליך ההתקנקרטות שלהם. והדבר המובהק ביותר שהטענה הזאת נכונה לגביו, היא היחס המרקסיסטי והסוציאליסטי בכלל אל עקרונות המהפכה הצרפתית. זוכרים את המהפכה הצרפתית הגדולה? מה הם שלושת הסיסמאות שהיא חרתה על הדגל? הכחול, הלבן והאדום? חירות, שוויון ואחווה. תעשו בבית את התרגיל של כל צבע, איזה ערך הוא מסמל. זה לא מה שאתם חושבים. רמז, אדום לא מסמל שוויון. חירות, שוויון ואחווה. אוקיי? בא מרקס ו... מבחינה יתרה אפשר לומר, באים כל הסוציאליסטים, לפחות אלה שאחרי מרקס, אומרים, זה לא שזה לא נכון. בטח, ככה צריכה להתנהל חברה אנושית, חירות, שוויון ואחווה, אלה שלושת הדברים החשובים ביותר. רק מה? המהפכה הצרפתית הגשימה את זה באופן מופשט בלבד. באופן מופשט, כל בני האדם, או לפחות כל האזרחים במדינה, הם בני חורין, חופשיים ושווים זה לזה. אוקיי? יש להם, הם נהנים משוויון פורמלי, צורני, הם כולם יכולים ללכת להצביע בבחירות, הם כולם נשפטים על פי אותו חוק, באותו בית משפט, אבל באופן קונקרטי,
ממשי, בחיים האמפיריים, הממשיים שלי, יפתח גולדמן, האם באמת יש איזשהו טעם לדבר על שוויון ביני לבין הנערף, אליעזר פישמן, נוחי דנקנר? האם באופן שבו אנחנו מתקיימים, האם בנגישות שלנו לבית המשפט, בנגישות שלנו להשפעה פוליטית, ביכולת שלנו לעצב את הקיום שלנו, אנחנו באמת שווים? אנחנו שווים רק באופן מופשט. ואותו דבר כמובן נכון לגבי היותנו בני חורין, עד כמה אנחנו באמת בני חורין? שוב, עקרונית, כולנו הולכים לקלפי מצביעים, בוחרים מה שאנחנו רוצים. האם זה אמיתי? האם זה קונקרטי? לא. והמקרה הכי עצוב הוא גורלו של ערך האחווה, הסולידריות, שהוא באמת בשפל המדרגה, אני חושש. כן? זה, הביטוי המופשט של ערך האחווה של המהפכה הצרפתית הוא האמירה כל כך חבוטה ומעצבנת, כולנו יהודים. אוקיי? וכולנו יהודים, ולכן הבה נמשיך להתעלל זה בזה עד זוב דם. אבל באופן מופשט, כל ישראל חברים, עמך ישראל וכן הלאה. אוקיי? ובכן, מרקס והסוציאליסטים שאחריו, גם במידה מסוימת אלה שלפניו, יגידו, הערכים המופשטים הם פוטנציאל שעדיין לא התגשם, עדיין לא הפך, הם עננים שעוד לא הפכו לגשם. תראו כמה יפה המילה להתגשם בעברית, כן? יש רוח ועננים, אבל עדיין חסר הגשם, המשהו הגשמי, המימוש האמיתי של הדבר הזה. מה שהמהפכה הקומוניסטית או הסוציאליסטית צריכה לעשות לערכי החברה הבורגנית, חירות, שוויון ואחווה, זה לא לבטל אותם, זה לממש אותם, אוקיי? להפוך אותם לדבר קונקרטי, לדבר שנוכח, לחירות, שוויון ואחווה שנוכחים בחיים הקונקרטיים של כל אדם כל הזמן. לא רק ברגעי חג, לא רק בטקסים ובטקס הדלקת המשואות או ביום שבו הולכים לקלפי להצביע. זהו, תראו, גמר, בסדר, אוקיי. קפיטליזם. עד עכשיו זה היה פשוט. עכשיו זה יהיה טיפה יותר מסובך. מה זה הדבר הזה? אז שוב אנחנו נאלצים להתחיל ממושגים. קפיטליזם זה סוג של ניצול. אבל זה לא מספיק. משום שניצול הוא תופעה טרנס-היסטורית. סוגים שונים של ניצול יש מאז שיש היסטוריה אנושית. ואם אתם זוכרים את מה שאמרתי לכם קודם על ההיסטוריציזם של מרקס, מרקס יגיד לנו, אל תחשוב על ניצול כעל משהו אחד ומוחלט, אלא תבדוק את האופן שבו מתהווה, מתפתח, משתנה הניצול מתקופה לתקופה. עכשיו, כשאני אומר ניצול, למה בעצם אני מתכוון? אני מתכוון לעובדה הלא מאוד משמחת, אבל נראה לי שקצת קשה להתווכח איתה, שההיסטוריה האנושית היא היסטוריה של מאבק כלכלי. מאז שיש ציוויליזציה, יש מאבק כלכלי בין בני אדם. אני אומר את זה מאז שיש ציוויליזציה, כי אין לי מושג איך התקיים עדר הלקטים נודדים של אבות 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 אבותינו, של לוסי והחברים שלה, אוקיי? אבל מאז שיש ציוויליזציה אנושית, יש אנטגוניזם, יש מאבק בתחום הזה של כלכלה. וכשאני אומר יש מאבק, למה כוונתי? כוונתי שבכל תקופה היסטורית יש קבוצה מסוימת או קבוצות מסוימות שתופסים לעצמם באיזשהו אופן עמדה פריבילגית, עמדה של זכות יתר בתהליך הייצור של הקיום, תהליך שבו כל בני החברה עוסקים בייצור קיומם. ומכוח העמדה הפריבילגית הזאת הם מנכסים לעצמם, לוקחים לעצמם את עודף התוצר שמייצרים האחרים. אוקיי, אמרתי פה כל מיני דברים שעכשיו אני אסביר. עמדה פריבילגית, ניחוס, ניחוס במובן של להפוך לנכס שלך, לקחת לעצמך, לגרוף לעצמך עודף התוצר. מה זה עודף תוצר? אני מתחיל מהסוף. תחשבו רגע על
העכברים הקטנים האלה, חדפים או סוריקטות, היצורים הקטנים האלה שמתרוצצים להם בסוואנה, ואנחנו רואים אותם בסרטי טבע, באנימל פלנט וכן הלאה. מה הם עושים מי שהם קמים בבוקר? חפשים אוכל. אוקיי? למה הם חפשים אוכל? כדי לאכול אותו, כדי שיהיה להם כוח. שיהיה להם כוח למה? לקום בבוקר ולחפש אוכל. נכון, גם עניין ההתרבות, אבל הם במעגל נצחי שבו מה שהם אוכלים זה מה שהם צריכים כדי להמשיך לחפש אוכל. אוקיי? הם לא מייצרים לעצמם שום עודף. אוקיי? את כל מה שהם מוצאים במהלך יום של התרוצצות בסוואנה, הם חייבים לאכול, שאלמלא כן הם לא יקומו מחר בבוקר לעוד יום נוסף של התרוצצות. אין פה שום עודף. לא נשאר פה שום דבר להשאיר בצד. אוקיי? זו הצגה פשטנית מתחום הביולוגיה והיא לא מעניינת אותנו. אז אם אני טועה לחלוטין, זה לא חשוב לעניין הזה, זה רק דוגמה או המחשה. מה מעניין אצל בני אדם? שמרגע מסוים הם מתחילים לייצר עודפים. הם מייצרים או הם משיגים מהטבע יותר ממה שהם צריכים כדי לחדש את הכוח שלהם להשיג מהטבע מחר בבוקר את אותו דבר עצמו. ואיך זה קורה? מה מאפשר לבני אדם לייצר עודף? אותו דבר שאמרנו בשלב הראשון שכאילו מרקס אמור לזלזל בו. יש להם שכל, יש להם תודעה, הם חושבים על האופן שבו הם מייצרים, כן? סוריקטה המסכנה בסוואנה עושה בדיוק את מה שסבתא של סבתא של סבתא של סבתא שלה עשתה. בני אדם משכללים את אמצעי קיומם. יום אחד איזה בן אדם כזה, ניאנדרטל כזה, לא ניאנדרטל, איזה הומו סאפיינס קדמון כזה, מבין שאם הוא ייקח מקל ארוך ויחבר לו אבן צור ויזרוק את זה, הוא יפיל את הממוטה בהרבה פחות מאמץ. ואז אפשר לצוד שתי ממוטות ביום, ולא רק אחת. אוקיי? והנה נוצר לנו עודף. עד אתמול, פשוט היינו צריכים לרדוף אחרי הממוטה, להתנפל עליה ולחנוק אותה, אז המקסימום שהצלחנו להרוג זה ממוטה אחת ביום, וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים לאכול כדי שנוכל מחר להרוג ממוטה אחת ליום. עכשיו כבר הרגנו שתיים, יש עודף, אוקיי? כמובן שזו דוגמה לא מעניינת, אולי כן מעניינת, אבל המצאת החקלאות, אנחנו כבר לא רק אוספים, לא רק ציידים לקטים, אנחנו מגדלים בעצמנו, אנחנו משתמשים בגרעינים, במקום לאכול אותם, אנחנו שוטלים וזורעים אותם באדמה, אוקיי? ואז אנחנו מקבלים עוד יותר גרעינים וכן הלאה, כל מיני, ואחר כך, רגע אחרי שגומרים לצוד את הממוטות, כבר ממציאים את מנוע הקיטור והחשמל וזה, אוקיי? אז הנה התחכום, השכלול באופן שבו האדם פועל ביחס לקיומו, מאפשר לו לייצר עודף. וייצור של עודף זה התחלה של ציוויליזציה. עכשיו כשיש עודף מה קורה? כן, הבנו מה זה עודף תוצר. עודף תוצר זה הכמות שאדם מייצר מעבר לכמות שהוא חייב לאכול כדי לחזור ולייצר שוב. אוקיי? זה איזשהו עודף. כשיש ציוויליזציה לאורך כל ההיסטוריה האנושית, יש מישהו שאוסף אליו את העודף של מה שייצרו אחרים. ואם הוא אוסף אליו את העודף של מה שייצרו אחרים, מה זה אומר לגביו? הוא מנצל, הוא עשיר, מה הוא לא עושה? הוא לא הולך לעבוד. הוא לא צריך ללכת לעבודה, אוקיי? מי זה המעמדות הפריבילגיים האלה? אנחנו הולכים בכל תקופה היסטורית לזהות קבוצה כזאת. במצרים העתיקה אריסטו מספר לנו, כבר אריסטו מספר לנו שבמצרים העתיקה זה היו הכהנים, כמובן המלך. האצילים בימי הביניים, בעלי העבדים בכל חברה שהייתה בה עבדות. מה עושה בעל העבדים בעצם? מה הוא לוקח לעצמו מעבודתם של עבדיו? שימו לב, הוא יכול לקחת רק את העודף, נכון? אם העבדים עובדים בשדה ומייצרים, נניח, דוגמה פיקטיבית, עבד מייצר 3 קילו קמח ביום, לצורך ההפשטה. כדי שהוא יוכל לייצר 3 קילו קמח ביום, הוא צריך לאכול 2.5 קילו קמח ביום. מה האדון יכול לקחת לעצמו? רק 0.5 קילו, אוקיי? מעבר לזה הוא פשוט לא יכול, כי אז התרנגולת שמטילה ביצי זהב תמות לו בידיים. כי אם הוא ייקח מעבר לעודף, הם ימותו, והוא לא יוכל להמשיך לסמוך על עבודתם. הוא עצמו לא עובד בשדה. הוא רק אוסף אליו את תוצר העבודה של אחרים. לזה קוראים ניצול, ואני מנסה להבין אותו בצורה כמה שפחות, לנקות את זה כמה שיותר ממשמעות מוסרית של זה לא יפה וזה לא יאה.
לצורך העניין כרגע לא מעניין אותי אם זה יפה או יאה, חשוב שנבין איך זה עובד, אוקיי? כדי שנבין את זה עד תום, בואו נחשוב רגע על אותו עיקר ימי ביניים, מי שעובד בשדה שלו, שם על הגבעה יש עתירה של האציל, ושם ביער יושבים השודדים. עכשיו היבולים הבשילו, וכבר נקצרו, ואפשר להפוך אותם לקמח, ועכשיו או שיגיע האציל ויקח את העודף שמגיע לו, או שיגיעו השודדים מהיער ויקחו. אבל שימו לב, גם השודד יודע שהוא יכול לקחת רק את העודף. אוקיי? כי אם השודד רוצה להמשיך לשדוד, הוא צריך שיהיה לו את מי לשדוד, הוא לא יכול להניח לתושבי הכפר למות ברעב. מבחינתו של העיקר זה כבר לא כל כך משנה מי יבוא. אוקיי? הרבה פעמים אפילו הוא מעדיף את השודד, כי השודד לפחות שייך לאותו מעמד חברתי כמו, זאת אומרת, הוא מכיר אותו, אולי הוא אח שלו, אולי הוא בן דוד שלו. אוקיי? אבל אין הבדל כלכלי. התפקיד של האציל בסיפור הזה לא שונה מהותית מתפקידו של השודד. ובכן, זה ניצול. גריפת עודף הערך או עודף התוצר, כן, זה נקרא לפעמים עודף תוצר ולפעמים עודף ערך ולפעמים ערך עודף. כן, הערך הוא התרגום המספרי של תוצר, כן, צריך לתרגם אותו לאיזה מונח כלכלי. ואז אפשר לכתוב את זה עודף ערך או ערך עודף, זה כבר סגולותיה של השפה העברית ועל זה אנחנו לא נתעכב. קפיטליזם של עצמו זה הרצון של בני אדם להציג עוד ועוד חוץ, זה שזה הגדרה, כאילו מוגדרה כניצול של פרוצה בכלל. לא, בדיוק. מה שאמרת עכשיו זה לא הגדרה של קפיטליזם, לפחות לא הגדרה המרקסיסטית של קפיטליזם. אוקיי? ורוב התנועות הסוציאליסטיות לא קיבלו את ההגדרה שלך לקפיטליזם כהגדרה המהותית. הבעיה בקפיטליזם או המהות של הקפיטליזם היא לא עושר לעומת עוני. היא לא עושר לעומת עוני. עשירים היו מאז ומעולם. והאציל לימי ביניימי היה עשיר ביחס לצמיתים שלו, היה עשיר כקורח. ופרעו היה עשיר באופן שאי אפשר לדמיין בכלל. קפיטליזם זה משהו אחר מאושר. אוקיי? מה זה קפיטליזם אני רוצה להסביר עכשיו. אני רוצה להסביר את האופן שבו אחרי שדיברתי על ניצול כתופעה שעוברת לאורך כל ההיסטוריה, קפיטליזם הוא צורה מיוחדת של ניצול שמיוחדת לעידן המודרני, לעידן שמתחיל בערך או שמרקס מסתכל עליו ומנתח אותו. עוד מילה אחת לפני זה, שגם את זה אנחנו נזדקק לזה בהמשך. אז אמרתי שתמיד יש מישהו, איזושהי קבוצה שמנכסת לעצמה את עודף התוצר של אחרים. למה האחרים נותנים לה את עודף התוצר שלהם? מה, מאיפה בא החוסר ברירה הזה? לא, אנחנו מדברים עכשיו על כפר ימי ביניימי. העיקר ואמצעי הייצור שלו מחוברים ביחד, אפילו קוראים לו צמית, כי הוא ממש צמות אליהם. ברוב המקרים זה כל כך פשוט. האציל מגיע לשם עם חרב, והעיקר לא יודע להשתמש בחרב, נניח. או אחר כך זה אמצעים אחרים. זאת אומרת, זה כוח. הקבוצה הפריבילגית נהנית מכוח, אבל לא תמצאו בהיסטוריה האנושית קבוצה פריבילגית אחת שמסתפקת רק בכוח. תמיד יש מסביב לכוח גם סיפור. אלוהים בחר אותנו, אלוהים מינה אותנו, אנחנו הגזע הנבחר, כל קבוצה פריבילגית והסיפור שלה. אוקיי? זה אף פעם לא רק כוח ברוטלי, תמיד זה מלווה באיזושהי אידיאולוגיה, באיזושהי השקפת עולם, לא כאיזה תכסיס, לא כמניפולציה, כאמונה אמיתית, מופנמת, שאנחנו נועדנו לדבר הזה, והם הפועלים, העבדים, העיקרים, whatever, נועדו לתפקיד שלהם. לפעמים האמונה הזאת היא מדביקה לא רק את האדונים, אלא גם את העבדים. זאת אומרת, העבדים, הנשלטים עצמם, שותפים להשקפה שכך מן הראוי שיהיה. אוקיי? לדבר הזה, לאותו מנגנון שמאפשר לקבוצה מסוימת לתפוס עמדה פריבילגית, נקרא בשפה מרקסיסטית דיכוי. אוקיי? והדיכוי יכול להתבסס על כוח אלים, ברוב המקרים הוא מתבסס בעיקר על כוח אלים, אני לא מכיר מקרה שהוא בכלל לא נזקק לכוח אלים, וגם על אמצעים אחרים שמסביב, כן, יש פה מעטפת של,
של מכשירים. למה אתה אומר שזה לא מניפולציה? אני לא יכול להיכנס לזה מפאת קוצר הזמן, זה קשור בדיון ארוך על מהות האידיאולוגיה אצל מרקס. הכי פשוט לי להגיד שאני אומר עכשיו לא את מהי האמת, אלא מה מרקס חושב. ואם זו האמת או לא, צריך לקיים על זה דיון נפרד. בניגוד לתפיסה המקובלת, בדרך כלל שמסבירים את מרקס, כמעט אין אף מקום, אולי פסוק אחד, שמרקס אומר שהאידיאולוגיה הזאת היא כלי נשק בשביל לבלבל את דעתם של ההמונים. ברוב המקרים מרקס אומר שהאידיאולוגיה היא האמצעי התעמולתי שבו המעמד השולט מספר לעצמו את הסיפור, מסתיר מעצמו את מה שהוא באמת עושה. אוקיי? זאת אומרת, זה אמצעי שכנוע עצמי הרבה יותר מאשר שזה אמצעי של מניפולציה כלפי האחרים, ואפשר בהחלט לומר שמרקס פספס פה משהו. או אפשר לומר שמה שמרקס תיאר לנו במאה ה-19 לא נכון במאה ה-20. וכשבמאה ה-20 יש סוכנים אידיאולוגיים, כן, סוכנים שעוסקים באידאות שהם כל כך חזקים כמו הוליווד או כמו ערוץ 2, אולי צריך להאריך מחדש את התפקיד של האידיאולוגיה ולהבין שהיום היא כבר באמת משמשת כאמצעי מניפולציה כדי להחזיק את המדוכאים במצבם הנוכחי. לא, זה לא אומר שהוא חדל להאמין, וזה רק אומר שעכשיו כבר יש איזו משמעות נוספת. רק אני מציין שעל פי מרקס זה לא העניין. מרקס, בעניין הזה מרקס היה מאוד מאוד אופטימי. מרקס אמר, אי אפשר למכור את החרה הזה לפועלים, הם מבינים שמנצלים אותם, יבואו ויספרו להם את כל הסיפורים האלה, רק הבורגנים עצמם יכולים להאמין בשטויות שהם ממציאים. אני עכשיו עשיתי קצת וולגריזציה של מרקס, אבל זה רוח הדברים שלו. יכול להיות שהוא היה נאיבי, יכול להיות שהייתה לו אמונה מוגזמת ברוח האדם, אם נחזור לה. עכשיו קפיטליזם. קפיטליזם הוא דפוס מיוחד מודרני של ניצול. הניצול בקפיטליזם מושתת על זה. אתם רואים מה כתוב פה? הירוק הזה? בעלות פרטית על אמצעי הייצור. כדי לייצר משהו, כדי לעבוד בכלל, המייצר, העובד, נקרא לו פשוט הפועל, כי אין לי שם אחר בשבילו, צריך להתחבר עם אמצעי הייצור. אי אפשר לייצר בלי אמצעי הייצור. מה זה אמצעי הייצור? זה כל הדברים שהם לא אני עצמי, שאני משתמש בהם כדי לייצר. חומר גלם למשל. אוקיי? אני נגר. אני לא יכול לעשות את התנועה הזאת באוויר והעץ יחתך מעצמו. אני צריך שיהיה שם עץ. חומר גלם. אני צריך שיהיה שם מסור. אוקיי? אז המסור הוא אמצעי ייצור. אז העץ, חומר הגלם הוא אמצעי ייצור, בואו נגיד שאני גם משתמש במכונות, כן, אני לא איזה נגר פרימיטיבי, אני כבר נגר בנגריה מודרנית משוכללת, אז צריך מכונה שהיא אמצעי ייצור, וצריך שטח, כן, מקום שבו עומד המפעל, ודלק להפעיל את המכונה, בין אם זה חשמל, בין אם זה משהו אחר, כל אלה אמצעי ייצור. בקפיטליזם, אמצעי הייצור הם בבעלות פרטית. אוקיי? הם שייכים למישהו פרטי. יש לו שטר בעלות עליהם. אני כעובד מחוסר אמצעי ייצור. אין לי אמצעי ייצור משלי. אז איך אני אתחבר עם אמצעי הייצור? כן, כאן אני נמצא. זה אני, אתם רואים? כאן אמצעי הייצור, נניח שהם יהיו, אני יודע מה, זה מדמה מסור. ופה הקפיטליסט. זה שלו, רגע, תכף נראה מה ההבדל מתמיד. זה אני. אני פועל. אוקיי? איך אני מתחבר עם זה? איך אני מגיע אל המסור? כן? איך יגיע העכבר אל הגבינה? אני צריך להיכנס לתוך המעטפת הזאת, אוקיי? אני מוכר אל הקפיטליסט את כוח עבודתי, וכוח עבודתי נכנס לכאן. זה שוב אני, אבל עכשיו זה אני בחזקת כוח עבודה, ועכשיו אנחנו יחד יכולים לעשות חתונה, כלומר לעשות עבודה, אוקיי? עכשיו שנינו יחד הפכנו להיות רכושו של הקפיטליסט. ואל תטילו ספק בדבר. כולכם, אני מניח, אני מאוד אופתע אם לא, או עובדים שכירים או בנים ובנות של עובדים שכירים.
מהותו של העובד השכיר, גם אני, מהותו של העובד השכיר זה שהוא מכר את אישיותו למישהו אחר. זה המשמעות של להיות עובד שכיר. מרגע שעשיתי את חוזה העבודה, כוח העבודה שלי כבר לא שייך לי. אוקיי? למשך הזמן שהוגדר בחוזה, נניח מ-8 בבוקר עד 4 אחר הצהריים, כוח העבודה שלי שייך למישהו אחר. מישהו אחר אומר לכוח העבודה שלי, עכשיו תלך לפה, עכשיו תעשה את זה, עכשיו תנסר את העץ ועכשיו תדפוק עם הפטיש. אוקיי? אבל כוח העבודה זה רק מין מושג מופשט שבעצם מתאר את אותי עצמי, נכון? אני לא יכול לקום בבוקר לשלוח את כוח העבודה שלי למפעל ואני עצמי אלך לחוף הים. אם כוח העבודה שלי הלך למפעל, סימן שגם אני הלכתי לשם. אוקיי? הלכתי, מכרתי בשערי המפעל את עצמי לקפיטליסט בגבולות ידועים וברורים, כן? אני לא נמכרתי לו לכל משך היום אלא רק לשעות העבודה, יש דברים שאסור לו לעשות בי וכן הלאה. אבל עכשיו אני שלו. זה ההבדל בתשובה לשאלתך. אתה אמר, תמיד אמצעי הייצור היו שייכים למישהו. מה שמעניין הוא שבתקופות קודמות לא רק אמצעי הייצור היו שייכים למישהו. אני עצמי מלכתחילה הייתי שייך למישהו אם אני שייך למעמד העובד. אוקיי? לא הייתי צריך לעשות את המהלך הזה, את הכניסה פנימה. לא הייתי צריך לעשות את ההסכם שבו אני מעביר את אישיותי לרשותו של אחר, כי נולדתי רכושו של אחר. בין אם אני עבד בעת העתיקה, או צמית בימי הביניים, זה ממש לא משנה. ההבחנות בין עבדות לצמיתנות הן מעניינות מכל מיני הקשרים היסטוריים סוציולוגיים. צמיתים ועבדים נתפסו כרכוש של אדונם. כשאדון בימי הביניים מוכר שטח אדמה, אנחנו מוצאים בחוזה המחירה שהוא מוכר כך וכך אקרים של חיטה, כך וכך אקרים של עצי פרי, וכך וכך נפשות. זה כתוב שם ככה. אוקיי? לכן אף פעם אין את המצב שבו אני נכנס אל תוך הסיפור הזה. אני נמצא שם כל הזמן מלכתחילה. זה מה שמעניין אצל הפועל המודרני. הפועל המודרני הוא אדם חופשי. הוא לא עבד. הוא לא שייך למישהו מלידה. מלידה הוא שייך רק לעצמו. כפי שאמרו המהפכות הגדולות של העידן המודרני, כל בני האדם נבראו שווים וחופשיים. בין אם זה בהצהרה של הצרפתים או בהצהרה האמריקאית. אחרי שנולדתי שווה וחופשי, ואני והקפיטליסט שנינו שווים וחופשיים, אני מרצוני החופשי הולך ועושה הסכם. והסכם זה דבר שנעשה בין שתי ישויות שוות. כן? ואני עושה אותו מרצוני. עושה הסכם ומוכר לו את כוח עבודתי. כל העסק הזה מושתת על חירות פורמלית, על תפיסת אזרחות, להבדיל מתפיסה של עבדים או משהו. הפועל המודרני הוא אדם חופשי. מה הוא עושה כאדם חופשי? מוכר את עצמו לקפיטליסט. כן. כי? תראי, כשאני מתעקש פה על עניין הבחירה, אני לא רוצה לשכנע אתכם שהעבד הוא בסך הכל סוג של פועל שכיר. אם בכלל, אז אני רוצה לשכנע אתכם את ההפך, שהפועל השכיר הוא בסך הכל סוג של עבד. אוקיי? יש לו בחירה חופשית שמתמצאת בזה שהוא הולך ומוכר את עצמו לבעל המפעל. הוא יכול לבחור אם למכור את עצמו לזה או לזה, אבל שניהם זה בדיוק אותו דבר. אני גם לא רוצה לדבר על עבדות בעידן המודרני, מהטעם הפשוט שזו תופעה חשובה מאוד ומעניינת מאוד, אבל היא לא עומדת בבסיס אופן הייצור. אוקיי? העבדות בעידן המודרני, אני יודע שיש לזה קצת יוצאים מן הכלל אולי במזרח הרחוק, אבל בגדול, במדינות המתועשות, עבדות נמצאת בכל מיני תחומים יחסית שוליים. לא באופן שבו מייצרים, אוקיי? או פחות באופן שבו מייצרים. האופן שבו מייצרים, האופן שבו הכלכלה מתנהלת, היא מתנהלת על עבודה שכירה. הרוב המכריע של העובדים הם אפילו לא עובדים זרים, שאת יכולה לטעון שהם כבר נמצאים על הקו התפר בין עבדות לזה. הרוב המכריע של העובדים הם עובדים, אפילו בארצנו המבולגנת, הרוב המכריע של העובדים הם אזרחים. יש להם זכויות אזרח, הם יכולים ללכת לבית המשפט, זה לא נכון? בסדר, אבל למשל, גם בארץ יש המון עובדים זרים, ובכלל זה החקלאות. מה התפקיד של חקלאות מתוך התוצר הלאומי הגולמי? אחוזים בודדים. אוקיי? אני לא רוצה לומר חלילה שתביני מדבריי או שמישהו יבין מדבריי שהניצול המחפיר של עובדים זרים הוא לא בעיה חשובה. הוא בעיה מאוד חשובה. אני לרגע מנסה להכריח את עצמנו לדבר
כמו כלכלנים מחמירים כאלה. יש פילוסוף מרקסיסטי שאני די אוהב בשם ארנסט בלוך, שאומר שהמרקסיזם צריך לפעמים לחשוב כמו a cold detective. הוא אומר את זה בגרמנית, אבל אני לא זוכר איך זה בגרמנית. כמו בלש קר, כאילו לא להתרגש לרגע מהעוול המוסרי או מהסיכויים הפוטנציאליים המוסריים, אלא לחשוב כמו בלש. כשאתה חושב כמו בלש, אתה מבין שתופעת העובדים הזרים היא יחסית שולית בתוך העסק, האופן שבו מתנהל הייצור בחברה הישראלית. או עכשיו, אם אני חוזר לעמדת הפילוסוף, אני אגיד כולם בוחרים. אין עבדים מלידה. כולם בוחרים בסידור הזה, ואת העניין הזה צריך לזכור. עכשיו, מה? כן, אז כמובן יש גם את העצמאי, ותראו, כל הניתוח תמיד עושה איזושהי הפשטה גסה של המציאות החברתית, בטח בהרצאה שמוגבלת לשעה אחת או לשעה וחצי. כמובן שיש גם את העצמאי שמשמר עדיין איזה דפוס שהיינו אומרים שהוא יותר מתאים בכלל לימי הביניים, אבל עדיין בתוך הסדר הכלכלי המודרני יש גם נישות של עצמאים ויש נישות של עבדים ויש כל מיני נישות, אבל אני אומר בגדול סדר גודל 80%, 90% מהייצור בכלל מהתעשייה, או לא רק ייצור תעשייתי, גם ייצור אם לוקחים מורים ומרצים וכן הלאה, עובדים שכירים, אוקיי? ולכן אני יכול להרשות לעצמי להתמקד בזה. גם עצמאי מוכר עצמו בצורה כזאת אחרת. במציאות המודרנית, עצמאים עובדים ברובם במצב של בעלות פרטית הרמטרית. בדרך כלל לא באמת בעלי הקרקע או בעלי המכונות. אוקיי. אוקיי, בואו תעשו עם יחסד מה אכפת לכם, זו הרצאה הראשונה, אז אל תקשו עליי יותר מדי, כי אני פשוט לא אצליח להשלים פה איזושהי תמונה. אני מציג פה תמונה בגרוסו, ככה בקווים כלליים. לכל דבר שאני אומר יש את מה שצריך להסביר, איך הוא נכנס לתוך השיטה, אם הוא נכנס לתוך השיטה, יש שוליים אפורים, אבל זה הליבה של העניין. עכשיו, אחרי שמכרתי את אישיותי לקפיטליסט, ושוב, אני לא עבד, אני אדם חופשי, וכאדם חופשי אני יכול שיהיה כתוב בשטר המחירה שזה רק ל-8 שעות ביום, רק ל-5 ימים בשבוע. יש הגבלות. יש גם הגבלות למה הוא יכול לעשות עם האישיות שלי. הוא לא יכול לעשות איתי כל דבר. אבל אחרי שאמרנו את כל הסייגים האלה, בסופו של דבר זה מה שקורה. אני מוכר את אישיותי לבעל לקפיטליסט, לשולט על אמצעי הייצור, והנה סוף סוף אני מתחבר עם אמצעי הייצור, ולכן אני מחייך בשמחה, ומייצר איתם משהו. שנינו ביחד עשינו מוצר, אוקיי? שולחן, כן? הייתי נגר, אז עשינו שולחן. ולשולחן הזה יש ערך, אוקיי? יש לו ערך כי אנשים רוצים לקנות אותו, כי אנשים צריכים שולחנות, כי זה מאוד נוח שיש לך כזה דבר, אבל אנחנו צריכים לתת לערך הזה איזשהו מספר, לתת לאיזו משמעות כמותית. אז נגיד, שיהיה לנו נוח, 100 שקל. זה ממלכה דמיונית שהמצאתי, אז אני קובע את שער המחירים. ועכשיו הנה חידה. זה היה יום עבודה. מה יהיה השכר שלי על יום העבודה? בהכרח פחות מ-100, זו התשובה שאני חותר אליה פה. הוא חייב להיות פחות מ-100. למה? מה זה ההפרש? נניח שהשכר שלי הוא 80. יש חומרים. אחרי שהקפיטליסט קנה את כוח עבודתי, אתה אומר גם חומרים, הוא גם קנה את החומרים, נכון? הוא צריך לקנות את החומרים. הוא קנה את הדלק, הוא שילם על המקום. וזה. אחרי כל זה, עדיין נשאר פער. מה זה הפער הזה? זה הרווח, זה העודף. אוקיי? זה מה שהוא גורף אל עצמו. ממש כמו האציל בימי הביניים ובעל העבדים בעת העתיקה, נשאר שם איזשהו פער, ואת הפער הזה הקפיטליסט לוקח אל עצמו. אבל גם פחות מהמשכורת שלו. לקפיטליסט הקלאסי אין משכורת. אני מדגיש את העניין הזה, כל פעם שאתם צבחו אותי אני אאחז בקרנות המזבח, שאני מדבר על מרקס באמצע עד שני שליש המאה ה-19,
אנחנו מכירים היום עובדים שכירים שהמשכורות שלהם הם מיליוני שקלים בשנה, לפעמים מיליוני שקלים בחודש. אוקיי? אבל קפיטליסט קלאסי לא מקבל משכורת. קפיטליסט קלאסי הוא, אני כל הזמן חושב על הסדרות טלוויזיה הבריטיות שהיו כשאני הייתי ילד, ואני לא יודע כמה מהן עדיין משודרות היום, אבל היו סדרות בריטיות יפות כאלה על חברות כלכליות של המאה ה-19, היה קו אונידין, על איזה ג'יימס אונידין שמפעיל קו ספנות, אז שם ראו איך קפיטליסט של המאה ה-19 נראה. הוא, הכל שלו, כי הוא קנה, הוא קנה את החומרי גלם, הוא קנה את הדלק, הוא קנה וכן הלאה, וקנה את כוח עבודתי, ועכשיו הוא צריך לשלם חזרה, לשלם לי משכורת, לשלם על חומר הגלם, בסוף נשאר רווח. הרווח הזה זה משהו שהעבודה שלי יצרה, אוקיי? למה? כי העבודה שלי, רק העבודה שלי יכולה הייתה, וואה, מה גבולנו העליון? בסדר. העבודה שלי היא שחוללה את הקסם וסינתזה וחיברה ביחד גוש עץ ומסור או מכונת ניסור ודלק לכלל שולחן. אוקיי? שימו לב. על גוש עץ אי אפשר, בגוש עץ אי אפשר להשתמש כשולחן, אי אפשר להניח עליו דברים כמו שאנחנו עושים פה. גם על חשמל, גם חשמל לבד לא מספיק, גם המכונה לבד לא מספיקה. גם כוח העבודה שלי לבד לא מספיק, אבל כוח העבודה שלי כשהוכנס לתוך יתר הדברים האלה, חיבר אותם ביחד ויצר משהו חדש, משהו טוב יותר. מכל הדברים האלה ביחד נוצר מוצר שערכו 100, ואני על הדבר הזה מקבל, חייב לקבל פחות ממה שיצרתי, את זה הקפיטליסט, את ההפרש הקפיטליסט גורף אליו בחזקת עודף. חייב להיות עודף. מה שזה אומר שאנחנו תמיד, by definition, מתוך ההיגיון של השיטה, לא בגלל שהקפיטליסטים הם מנוולים, מתוך ההיגיון של השיטה משלמים לנו תמיד פחות מכפי ערכנו, או משלמים על העבודה שלנו פחות מכפי ערכה. כי זה העודף. קפיטליזם שלא מייצר עודף הוא לא קפיטליזם. עכשיו, מה מיוחד ומעניין במיוחד אצל הקפיטליסט, שמבדיל אותו ממנצלים אחרים בעידנים קדומים? מה עשה האציל הימי ביניימי עם עודף התוצר? כן, הוא בא אל העיקרים שלו, לקח מהם את החיטה, עכשיו מה הוא עושה עם כל השפע הזה שנצבר אצלו בארמון? עושה חיים משוגעים. כן, נהנה מהחיים. אוכל, נשים, מסעות ציד. לפחות שמישהו ייהנה, מה אני אגיד לכם? אמנם העיקרים נורא מסכנים, אבל לפחות מישהו במערכת הזאת נהנה. הוא כמובן גם צריך להחזיק כמה אבירים שיאפשרו לו להמשיך את הניצול, אבל בגדול משהו משתמש בעודף הזה לצריכה, הוא צורך אותו. אוקיי? הוא פשוט חי טוב. זה העניין. מה עושה הקפיטליסט עם העודף שלו? הוא לא נהנה ממנו. עכשיו תגידו לי, בטח שהוא נהנה ממנו, יש לו וילה בקיסריה, אני יודע, אבל לא זה העיקר. העיקר, הוא מכניס אותו חזרה לתהליך הייצור. הוא קונה עוד פס ייצור. הוא בונה עוד מפעל, הוא מקים עוד שלוחה ב, לא יודע מה, בירדן, whatever, אוקיי? הוא מכניס את העודף הזה חזרה לתהליך הייצור, ומה קורה אז? מה תהליך, אחרי שבניתי עוד מפעל, מה אני צריך לחבר למפעל הזה? אני לוקח עוד פועלים, שכירים, מחבר אותם, מייצר איתם עוד שולחנות, ומנצל אותם, ומהניצול שלהם יש לי עוד עודף, מה אני עושה עם העודף הזה? לגלגל אותו חזרה. מה שחשוב בקפיטליזם זה לא אותו מקום שבו הקפיטליסט הופך את עצמו לעשיר ונהנה מהחיים וחי בווילה בקיסריה. אנחנו מאוד אוהבים תמיד להצביע על הדברים האלה, ובצדק, יש כאן פערים של עושר ועוני שאין להבין אותם אלא כשחיתות מוסרית, פאר אקסלנס. אבל אם אני רגע רוצה לדבר מרקסיסטית, העיקר הוא לא השחיתות המוסרית הזאת, העיקר הוא לא הכסף שהקפיטליסט מוציא לצריכה אישית רעבתנית. אלא דווקא הכסף שהוא מכניס חזרה לתוך תהליך הייצור כדי לייצר עוד ועוד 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 ועוד. התכלית של כל המערכת כולה היא לייצר רווחים. היא לייצר רווח. ולתכלית הזאת משועבדים כולם. כל הפועלים וגם כל הקפיטליסטים. כולם משועבדים, אף אחד לא נהנה. אוקיי? זה בעצם המסר העמוק. אלא מה כולם עושים? מייצרים רווח. אוקיי? עכשיו, מה זה רווח? זה פה השפה העברית נורא נחמדה בשבילי, אני אדבוק בה,
רווח זה הכלום, אוקיי? זה הרווח שבין הכוס לבקבוק, זה האפס, זה התוהו. זאת אומרת, ככל שכולנו עובדים כדי לייצר רוח, כולנו עבדים לתוהו, זה בדיוק מה שנביאי ישראל קראו עבודת אלילים. ומה שנביא ישראל קרל מרקס קרא פטישיזם, כן? פטישיזם בעברית עבודת אלילים, עבודת האלילים של הסחורות. אוקיי? כולנו עובדים איזה מנגנון שאיפשהו באיזשהו מובן הגיוני אמור היה לשרת אותנו ובעצם אנחנו משרתים אותו. זה בעצם לב ליבה של הבעיה. פטישיזם של הסחורות, כן, פטישיזם זה עבודת אלילים. פטישיזם זה גם, יש איזו משמעות בהקשרים של סטיות מיניות, אבל המשמעות המילולית זה עבודת אלילים. יש לזה כן. פעם הסחורות היו, סחר היה בעיקר בסחר תלפים, אי אפשר היה לצבור יותר מדי, אפשר היה לצבור תבועה לתקופה מסוימת, אבל זה לא כמו כסף, כסף באמת יכול לא רק לצבור, גם לשים אותו בבנק ועושה ריבית מעצמו, שרק הריבית על סכומים מסוימים היא הרבה יותר ממה שהאדם... ראה, אכן, כל ההבדלים האלה בדיוק מראים לנו את ייחודו של הקפיטליזם. הקפיטליזם יוצר עודף אדיר, רווח אדיר, אוקיי? עודף התוצר בימי הביניים היה זעום. הוא הספיק בשביל לקיים אציל אחד על חצרו, על עשרת משרתיו ושמונה פילגשיו. בסדר. עודף התוצר, העודפים שמייצר הקפיטליזם המודרני, אנחנו יודעים שיש תאגידים בינלאומיים שחולשים על הון שהוא יותר ממדינות שלמות, אוקיי? במספרים שאנחנו בכלל כבר לא מסוגלים לדמיין אותם. זה גדולתו של הקפיטליזם המודרני וצריך להתייחס אליו מאוד ברצינות. בוודאי, בוודאי. שמע, זה אחד הדברים הכי מעניינים שה... לדייק? אז אתה תדייק אותי אחר כך. ראה, מה שקורה, וזה אחת הטעויות, טוב, אני אחזור לנקודה שלך כשנדבר על פרולטריון, אני רוצה כמה דקות להגיד את זה, וזה אחת העניינים המהותיים בהקשר הזה. לסיכום, מה נגיד על הקפיטליזם? קודם כל נגיד עליו דברים טובים. הספר הזה, הספרון הזה, מלא שבחי הקפיטליזם. במניפסט הקומוניסטי, באמת, תקראו. קפיטליזם הפך את הכלכלה האנושית פעם ראשונה בהיסטוריה לכלכלה שיתופית באמת. אתם יודעים מה? בזמננו פי אלף יותר מאשר בזמנו של מרקס. כולם משתתפים בתהליך הייצור. כולם. כולם קמים בבוקר והולכים לעבודה, וזה תהליך ייצור אחד גלובלי, כן? נעל ספורט שמייצרים אותה בסין על פי ידע אמריקאי, עם חומרים מגואטמלה ובעיצוב אירופי. כולם משתתפים. כלכלה שיתופית. את הכלכלה השיתופית יצר הקפיטליזם. אוקיי? זה אחד המאפיינים המהותיים של הכלכלה הקפיטליסטית, זה שהיא שיתופית. זה לא הכפר הבודד שמייצר לעצמו, או העיקר הבודד שמייצר לעצמו, כמו במאה הביניים. זה גלובליזציה. כולם משתתפים בייצור. מה? גם הקפיטליסט. בוודאי, בוודאי. והקפיטליסט קם בבוקר והולך לעבוד, ואמרתי קודם, הוא לא נהנה מהחיים, וכן הלאה. אבל מה? השיתופיות הזאת נשארת אנטגוניסטית, כן? מלחמתית. כל אחד כל פונקציה בתהליך נלחמת נגד הפונקציות האחרות. הפועלים נגד המעסיק, המעסיק נגד הפועלים. המעסיקים האחד נגד השני, הפועלים האחד נגד השני, כשכולם מכוונים ומונעים על ידי המטרה העליונה של המערכת לייצר רווחים. לא לייצר עושר, לא לייצר שפע, לא לייצר סולידריות, לא לייצר שמחת חיים, לא לייצר תענוג, את כל אלה היא לפעמים מייצרת המערכת כדרך אגב או כאמצעי להשגת העיקר. מהו העיקר? רווחים. אוקיי? אז בעצם מה שצריך לעשות, הטוויסט שצריך לעשות זה לקחת את אותה מערכת של כלכלה שיתופית ולעשות לה מה שבצהל קוראים שינוי משימה. אוקיי? להעביר אותה מייצור של רווח לייצור של רווחה, עושר, סגסוג, שפע, כתכלית עליונה, לא רק כ-by product. ובשביל להשיג את זה צריך לעשות דבר אחד, צעד אחד פעוט, שבלעדיו זה לא ילך. מה הצעד הפעוט הזה? אין מה לעשות, צריך לבטל את הבעלות הפרטית על אמצעי הייצור. זה הגורם שמשגע את המערכת, אם תרצו. אוקיי? את זה צריך לבטל. ולכן, אגב, אני בדקתי את זה, לא להרצאה הזאת, לאיזה קורס אחר שעשיתי,
בכמה וכמה הגדרות טובות של סוציאליזם שמצאתי, וחיפשתי במילון ובסטר, וחיפשתי באנציקלופדיה בריטניקה, וחיפשתי בוויקיפדיה באנגלית, וויקיפדיה בעברית, וגיליתי דבר אחד, סוציאליזם יש לו כל מיני הגדרות, והגדרות מאוד שונות זו מזו, דבר אחד עבר כחוט השני בין כל ההגדרות, סוציאליזם הוא ההשקפה, או ההשקפה הטוענת, שיש לבטל את הבעלות הפרטית על אמצעי הייצור, ולהפוך את אמצעי הייצור לנכס משותף ציבורי. כל היתר מחלוקות. איך ינוהל הנכס, מי אלף ואחד ויכוחים. אבל, מה? אני חושב שהיא הגדרה מעולה. אני חושב שהיא בדיוק מבינה את לב העניין. אוקיי? את הבעיה של המושג הזה שלכאורה הוא פשוט ותמים, בעלות פרטית על אמצעי ייצור. לא שומעים פה עושק, ולא שומעים פה עוול, ולא שומעים פה ניצול, ולא שומעים פה פועלים שאין להם כדי מחייתם וכן הלאה. זה הבעיה. זה המסקנה של המרקסיסט כשהוא חושב כבלש קר רוח, ולא מגיב אמוציונלית. עכשיו, ראו, אני שוב יכול להיאחז בקרנות המזבח. אני מדבר על מרקס ועל קפיטליזם של המאה ה-19. מה מכל זה נכון, מחייב עדכון? זה משימתו של עמי ויתר המרצים שיבואו לפה החל מהשבוע הבא, אם הבנתי נכון, אוקיי? אבל אני כן חושב שאם נאמץ את הקו הזה כתשתית וכבסיס מחשבה, נרוויח מזה הרבה מאוד. גם בהתבוננויות על בעיות שאנחנו רואים היום בישראל של היום, ואם לא נחזיק בקו הזה, אנחנו די בקלות נסתה לכל מיני מקומות של מחשבה שהיא לכאורה סוציאליסטית ובעצם היא מחשבת צדקה. כן? איך לעשות שהעניים לא יהיו כל כך מסכנים? ולא זו השאלה שסוציאליסט צריך לשאול אותו, לפחות לא זו השאלה המרכזית שסוציאליסט צריך לשאול. עכשיו, הרשו לי כמה מילים על כוכב הערב, בכל זאת, על הפרולטריון. אני מקווה שזה יהיה 5 דקות, אבל אין ברירה. לדעתי זה הביטוי היחיד מבין השלושה שמרקס ממש ממציא. בכל אופן, אמרתי, מרקס לא המציא את המושג סוציאליזם ולא את המושג קומוניזם, ולדעתי גם לא את המושג קפיטליזם, אבל הוא כן המציא את המושג פרולטריון, לפחות נתן לו משמעות חדשה, כי זה מושג שהשתמשו בו בעת העתיקה. מעמד הפועלים המודרני. מרקס מצביע על מעמד הפועלים המודרני ואומר, הנה הסוכן שיחולל את השינוי, שיפתור את הבעיה. כלומר, מרקס לא רק מצביע על הבעיה, הוא מצביע על הפתרון. מעמד הפועלים המודרני, ועכשיו אתם צריכים לחשוב על מעמד הפועלים באנגליה של המאה ה-19. במנצ'סטר או לונדון או ליברפול או כל הערים האפורות שכונות הפועלים בערים האפורות האלה. והנה מה אנחנו רואים. אנחנו רואים שהבורגנות לשם צרכיה שלה כל הזמן מרבה את ציבור הפועלים. מרבה אותו, לא במובן שהיא גורמת לו להתרבות, גם זה, אבל גם במובן שיותר ויותר אנשים הופכים מאיכרים, עצמאים, סוחרים קטנים לפועלים. למה? כי הבורגנות, הקפיטליזם, כל הזמן רוצה לייצר רווחים. כדי לייצר רווחים צריך כל הזמן עוד ועוד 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 עובדים שכירים. ולכן אנחנו רואים תופעה של נהירה של כל מיני אנשים שעבדו בכל מיני אופני ייצור אחרים, כעצמאים קטנים, כעיקרים, אולי אפילו כקפיטליסטים שהתרוששו, הם נופלים לתוך מעמד העובדים השכירים, לתוך מעמד הפרולטריון. ובכן, הציבור הזה הולך וגדל, הולך ומתרבה, מתוך האינטרס הפנימי של הקפיטליזם. לא כנגדו, אלא מתוכו. הולך ומתלכד ביחד, כי כדי להגדיל את הרווח, הבורגנות צריכה כל הזמן לא רק עוד ועוד פועלים, אלא היא גם צריכה כל הזמן לדחוק את השכר שלהם כלפי מטה. ברור כי כל מה שאני אשלם לו בשכר, יורד מהרווח. זה טריוויאלי, נכון? כמה שאני אצליח לדחוק את השכר כלפי מעלה, ככה אני אגדיל את הרווחים. ואז ציבור הפועלים גם מתרבה, גם ההבדלים בין הפועלים השונים הולכים ונעלמים, כי כולם נדחקים כלפי מטה, גם הם נאספים במקומות ציבוריים, המפעל המודרני, לפעמים יש בו 500 עובדים או יותר, הופך להיות מין מקום אספה כזה, והפועלים האלה גם גרים בשכונות ברחבי העיר שבו הם נמצאים יחד פיזית אחד עם השני, בערב הם יושבים באותו פאב ומדברים זה עם זה. ובכן, הפרולטרים הופכים להיות המונים, הם
הולכים ונהיים דומים זה לזה, תהליכי המיכון והאוטומציה מבטלים את ההבדלים המקצועיים ביניהם, כולם עושים פחות או יותר אותו דבר, והצורך להגדיל רווחים מבטל את הפערים הכלכליים הפנימיים ביניהם, כולם מקבלים משהו שדי דומה למינימום האפשרי. תחשבו על זה, אם אנחנו כבר בתעשייה כבדה, תחשבו על זה כמו מנוע של מכונית, אנחנו בשלב הדחיסה, אוקיי? הבוכנה הקפיטליסטית יורדת על הפרולטריון ודוחסת אותו. יותר ויותר פועלים, יותר ויותר נדחקים כלפי מטה, תנאי החיים שלהם נעשים קשים יותר ויותר. הוסיפו לזה דברים נפלאים שהחברה הבורגנית יצרה, כמו תקשורת מודרנית, אפשר להעביר אינפורמציה במהירות, בקלות, טלגרף, אחר כך טלפון, עיתונות, רכבות שאפשר להגיע מצד אחד של אירופה לצד שני, או מצד אחד של אנגליה לצד שני, השכלה מינימלית. עבדים בעת העתיקה וצמיתים בימי הביניים לא ידעו לקרוא ולכתוב. פועל מודרני צריך לדעת לקרוא ולכתוב, כדי שהוא ידע להפעיל את המכונה, אוקיי? אבל אם הוא יודע להפעיל את המכונה, הוא יודע לקרוא ולכתוב כדי להפעיל את המכונה, הוא גם יודע לקרוא את זה, אוקיי? אז הנה הבוכנה הזאת יורדת ודוחסת ודוחסת ודוחסת, ועוד רגע מה יהיה? הפיצוץ, אוקיי? אבל חסר משהו אחד. מי שזוכר איך עובד מנוע ארבע פעימות, מה צריך חוץ מהדחיסה? צריך ניצוץ, אוקיי? אז אם לצורך המשל שלנו נדבר רגע על הניצוץ, הניצוץ הזה הוא מה שמרקס כינה תודעה מהפכנית. או תודעה פרולטרית או תודעה קומוניסטית, זה השמות מתחלפים. הניצוץ הזה הוא ההבנה העצמית של הפרולטריון של מה עושים לו ומה קורה לו. אוקיי? זה הרגע שבו אנשים מבינים. טינג, פתאום נדלקת שם איזה נורה כזאת. חבר'ה, יש פה שיטה. השיטה הזאת דופקת אותנו באופן שיטתי. זה לא כי אנחנו עצלנים, זה לא כי אנחנו מנובלים, זה אפילו לא כי הם מנובלים. אף אחד לא מנובל, יש שיטה, ואת השיטה הזאת היא לא הכרחית, אין בה שום דבר מובן מאליו והכרחי, אפשר להפוך אותה על פיה. הניצוץ הזה כשהוא מופיע, כשהוא יופיע אולי צריך לומר, תהיה המהפכה. עכשיו הבעיות, ובזאת אני באמת אסיים. האם הניצוץ הזה חייב להופיע במובן דטרמיניסטי? לפעמים נדמה שמרקס אומר כן. ככל שידפקו לפועלים על הראש, יאמללו אותם, מצבם יהיה בלתי נסבל, בסוף הם יהיו חייבים להבין. לפעמים נדמה שהוא אומר, לא. תודעה אנושית זה דבר חופשי, ואי אפשר להבטיח באופן דטרמיניסטי את הופעתה של ההבנה הזאת. אם הם לא יבינו, לא תהיה מהפכה. אם הם יבינו, תהיה מהפכה. אוקיי? הנה מרכיב אפשרות כישלון פנימי שהיא בילט אין בתפיסה המהפכנית של מרקס, כי מדובר פה באנשים, ואנשים הם יצורים שיש בהם לפחות יסוד של חופש, והם יכולים גם לא, יכולים להחליט שהם לא רוצים. בעיה עוד יותר קשה, או לא פחות קשה, שקשורה במעבר בין המאה ה-19 למאה ה-20, מכלכלה שעיקרה תעשייה כבדה, פחם, קיטור, ברזל, פלדה, והנה אנחנו היום חברה מתועסת הרבה הרבה יותר מתוחכמת, טכנולוגיה פי אלף יותר משוכללת, שמאפשרת לחולל את הנס הזה, נס במרכאות או אולי לא במרכאות, היא מאפשרת להעלות את רמת חייהם של הפועלים יחד עם הגדלת הניצול. אוקיי? זאת אומרת, אם במאה ה-19 זה מה שהפועל ייצר, וזה מה שהוא מקבל. אני יודע שאתם לא רואים, אבל אני לא אבזבז זמן. כן, נניח, אז כל הפער הזה הוא הניצול. אז היום, בסוף המאה ה-20, המצב הוא כזה. לא, עשיתי זה גבוה מדי. כאן. אוקיי? הוא מקבל יותר מכפי שהוא קיבל בעבר. הוא מייצר הרבה, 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 הרבה. הרבה יותר. זה השורש של רוב הוויכוחים הבלתיים שיש לי על הנושא. יש מי שאומר שזה שורש ההבסה של הסוציאליזם במאה ה-20, שזה לב העניין. ובואו גם נגיד, בהתארה הקטנה, שזה מה הוא אומר. כלומר, המציאות אומרת כן.
אני חייב להתעקש שמרקס אומר את זה די בשולי הדברים. יש כמה מקומות שהוא מתחיל להבין את הבעיה הזאת, אין ניתוח שיטתי, לפחות לידיעתי, אין ניתוח שיטתי שלה. וזו בעיה, כי מה קורה עכשיו? מבחינת הניצול, הפועל מנוצל 10 מונים יותר, כלומר הוא מייצר מגדל ענקי של רווח מעליו. מבחינת תנאי הקיום שלו הם משתפרים. אפשר בהחלט לספר לו, והוא יכול לספר לעצמו, שהוא נהנה מהמצב. זה כבר לא בהמת המסע, הפועל הוא לא בהמת המסע כפי שהיה הפרולטר במאה ה-19, שוב אני מזכיר את הסרטים האלה, את הפועלים שנכנסים למכרות, לא רואים אור יום, מתים בגיל 40 מכל מיני מחלות, או פועלים, פועלות, נשים בתעשיית הטקסטיל, שהסיבים של הבד מחרבים להם את מערכת הנשימה, וזה המאה ה-19, היום המצב. יכול הפועל לספר לעצמו, אם לא יתרע מזלו להיות פועל סיני או וייטנאמי, או זה, אלא אם באמת הוא פועל מערבי, מצב לא רע, אוקיי? הוא שיפר את מצבו. העבדות או הדיכוי או הניצול הפכו להיות נוחים יותר. ואז בהחלט יש את הפוטנציאל שהמוטיבציות המהפכניות ירדמו, יתשתשו. או שהרעיון על מה שיכול להיות אם נעשה מהפכה, הוא הופך להיות איזה אידיאל מופשט כזה. סך הכל יש לי מכונית ובית ו... חינוך לילדים שלי, חינם על חשבון המדינה, ומכונית, לפעמים אפילו מכונית וחצי או שתיים. מה אני אגיד לכם? אם זה ניצול ודיכוי ושיעבוד וכל זה, זה לא כל כך רע. אוקיי? כן, ויש מה להפסיד, זולת כבלי. בעיה נוספת, שאותו דבר יוצר, במקום שכל הפועלים יעשו דומים זה לזה, נוצר ריבוד פנימי בתוך ציבור השכירים. זאת אומרת, יש שכירים שמרוויחים הרבה מאוד, בעמדות פריבילגיות בתוך העבודה השכירה. יש שכירים שמרוויחים משכורות משפילות. הרבה פעמים האלה שמקבלים את המשכורות הכי נמוכות הם דווקא לא יצרנים, אלא עובדי שירותים, עובדי ניקיון, עובדי שמירה וכן הלאה. האם באמת יש איזה פרולטריון שתופס את עצמו ככזה? האם הפועל המאורגן ב... לא יודע, אני נזכר בסרט זהב לבן עבודה שחורה על הפער בין העובדים המאורגנים במפעלי ים המלח לבין עובדי הקבלן באותו מפעל עצמו. הם לא תופסים את עצמם כשותפים, כקורבנות משותפים של הניצול הקפיטליסטי. לא. הם... הפועלים המאורגנים שנהנים מתנאים טובים מזדהים עם ההנהלה. ובעיה נוספת שאי אפשר שלא להגיד אותה, וזה גם היה הרבה פחות בזמנו של מרקס, זה ההשתלטות, לא השתלטות, השתלטות זה עושה איזה רושם של כאילו היה פה איזה פוטש, השליטה, אוקיי? השליטה של גורמי אינטרס קפיטליסטיים על האמצעים שבעזרתם מעצבים את התודעה הציבורית. תקשורת, עיתונות, בידור, קולנוע וכן הלאה, תופעה שהייתה הרבה פחות חזקה בזמנו של מרקס בימינו, ובימינו כאשר כל המנגנונים, או כמעט כל המנגנונים של השיח, של התקשורת, במובן המהותי של תקשורת, של שיחה בין בני אדם, שמבעד לשיחה הזאת נוצרות השקפות ודעות ואמונות ואידיאולוגיות, כל המנגנונים האלה נשלטים על ידי האינטרסים של הרווח, שדיברנו עליהם קודם, יש איזה בעיה מאיפה יוצרים את התודעה הזאת, זאת אומרת, איך מתקשרים עליה? אולי בכיתות כאלה, אוקיי? אבל האם זה מספיק? אז יכול להיות שגם אם השתכנענו מהניתוח הזה ומהניתוח הזה, כשאנחנו מגיעים לסיפור הזה, אנחנו אומרים יש בעיות חמורות בדימוי הזה אודות הפרולטריון, וגם אם באיזשהו אופן הוא היה תקף ונכון בעבר, אנחנו נאלצים להתבונן בו בספקנות מהורהרת עד כמה הוא נכון לימינו. זהו. תודה רבה.